של הח"כים שרוצים לתקוע. אבל גם אני שאומרים, גם הכהנים, אומרים, יש לנו תהליכים, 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 יש לנו לא, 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 אתה לא רוצה להיות מגמת קולנוע, היו בי שם. יש קורמי. שם, אתה תדבר איתו? לא, כי את קורמי זה יהיה לשחילה לשם. יכול להיות שחילה. פה. ואני לא יודעת, לא, אני לא יודעת, אני לא יודעת, שיהיה גרוע. בסדר, אבל אני מנהילה על היום, יש בכל מיני רבלית, יש לי גרוע. תיקון הבעיה. לא, גם לא יודעת, לא יודעת, אני לא יכולה לראות את זה. בוקר טוב, מה שלומך? כן, זה מה שרוצה להגיע, כמובן שרציתי היום מקדם היסטרי, הייתי בטוחה, אני ב-8 ורבע יהיה פה. כן, ועוד אצלנו בצפון בכלל, כי בגלל כל הבנייה של התוואי של V6, ברמת ישי את עומדת. בואי לפה, יפעת. כן, בואי לפה. למרות שסוכם שאנחנו נשב יחד, אבל שנייה. אנחנו אמורים לנהל יחד את הוועדה. סליחה. אי אפשר שתשבו מהצד השני? אז אני אשאל את רבקה. אני אשאל את רבקה. כדי שנוכל לנהל את זה ביחד. אבל אם זה התחום האחות, אבל לא... מעניינים, תמי איתך. בסדר, מעניינים. בדיוק הסיכום נשאר לשפיץ. טוב, אני פה. אני רוצה גם להעביר את תיק לידה. זה הצעת הצעת חוק? לא.
אבל גם יכולה לשבת לידי, יהיה לך נחמד את התקופה. אה, לא, ברור לי, אני פשוט צריכה להגיד, זה לא אישי חלילה. אני אשמח לתיירות וסודה. אני לא צריכה את זה, צריך לקרוס. תודה רבה. אה, הנה, זאת פנינה, סליחה. זאת פנינה. סליחה, עברה. מי האורח החשוב? תענה לה.
איך? ניתאי? איתאי. יפה, כל הכבוד, בהצלחה. תוציא אותנו יפים. זה צילום, זה לא אמנות. לא מבינה כמה זה אמנות. כל שאלה של איזה יד לוחצת שם. הסכמה בקואליציה על משהו מאוד מסוים. אני מנהל את הדיון על פי נוסח. אבל לא מחולק. מה, מעדיפה את הנוסח? מאשר את כל התוכניות שהכנסת זה של חיה. בטח לא מעדיפה את הנוסח שאין עליו הסכמה. כאילו... אחר כך. טוב, תכף. יש לו הבנתי באמת. יש נוסח של אחרי. איפה של שולי? בבקשה, אני אכתוב לך עליו שולי. שולי, מה זה? ואז כולנו נדע. בוקר טוב. כך מרגי. רגע, אז גם אני רוצה. כן, כן, מיד אני נותנת לך. זה שלי. זה מה זה? זה של משרד המשפטים. נועה, נועה, אני מביאה גם לך. נועה, נועה, זה נשמע כמו משל קשר. נועה, נועה. משרד המשפטים, נמצאים? בוקר טוב. יש חלקים שיש בהם. עוד לא פתחנו את הישיבה. משרד האוצר? משרד הרווחה? רגע, מה זה? איך אתם נקראים? תקראו לי, אני אמר. לא הבנתי, מה זה? זה שלי. הכתב הכי גדול זה שלי, נראה. לא, גם זה שלי. מי זה הצלם הצעיר שלנו? זה משרד המשפטים. זה שלי. אין בעיה. מה השם? כן, זה לפי ההדפסה, זה נראה לי שלי. איתי. אוקיי. זה מחייב ועדה סופר מכובדת. לגמרי. אנחנו צריכים לשמש דוגמה עכשיו. סבבה. כן, זה שלי. אני שותק. לגבי השימוש זוגה. אני חושבת שלי, האם אפשר להביס עוד עותקים, כי אין לי לתת לח"כים הבאים. פרוצדורות, אפשר להתחיל? רגע, אני לא קיבלתי את הנוסח של חבר הכנסת קיש. שלי? תודה רבה לך. לא, זה שלי, זה מכתב שלי. כשהכנתי את עצמי. כן? תודה. יש לך עוד אחד? תודה. הרוב הוא דומה, נכון? זה של משרד המשפטים מרגי, יש לי. אני... טוב, אנחנו מתחילים. יהודית, אני רואה שאת יושבת בצד, את שמחה, את צוחקת, זה כבר טוב. תמך, שאת לידי, שאת לידי הדרוכה. מה? לא טוב לאחרים, אני טוב. אני נולדתי הכי... אני סנדי. איך שלא עשו, הסתדרתי. בוקר טוב לכולם. חברי הכנסת רגועים, הם ישנו אתמול בלילה אחרי שלשום, השלימו שעות. עסקנו אתמול בלילה, מה זה? שלשום. הם השלימו שעות, התעוררו בשתיים לפנות בוקר כי לא רגילים של מוקדם, הכל בסדר. אז הם באו עייפים גם היום. אז בוקר טוב, אני מתכבד לפתוח ישיבת ועדת החינוך, התרבות והספורט. אתם רואים? הישיבה של הוועדה המשותפת, ועדת חינוך, תרבות וספורט, ולוועדה המיוחדת לזכויות הילד, דיון בהצעת חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות. 13 בדצמבר 2017, כ"ה בכסלו, אומר משהו הכ"ה הזה, תשע"ח, חנו בכ"ה, חנוכה זה חנו בכ"ה, אז אנחנו היום חונים, מנהלים דיון רגוע, יש לנו פה את האח הגדול, צופה בנו, אז אנא, שמשו דוגמה, גם דיון נוקב צריך להיות מכובד ותרבותי, ובכל יום. אבל איתי פה, אני צריך לתת לו את הכבוד המגיע לו וכבוד לבית הזה. רבותיי, לתת לכם תזכורות? איפה היינו עד היום וזה? אני יכול רגע הצעה לסדר? בבקשה, אדוני. תודה.
הצעת החוק שעברה קריאה טרומית היא הצעת חוק פשוטה. שורה אחת מתקנת את המילה 6 ו-2, ואנחנו ישבנו פה בדיון הקודם עם הצעה שהוגשה על ידי משרד המשפטים, שהיא רחבה והיא מתבססת על חלקים ממה שהיה עבודה שנעשתה במשרדי הממשלה בשנים עברו בנושא. אני, בהמשך לבקשתך, ישבתי עם משרד המשפטים וניסינו להגיע לנוסח שאני אסכים, וברור שזה לא מספיק שאני אסכים, כי הוועדה צריכה בסוף להצביע ולהחליט, אבל לפחות עם המציע להגיע להסכמות. אני יכול להגיד לך שיש רצון טוב או רוח טובה משני הצדדים, וגם אני מניח שגם אני אומר את זה בשמי, אני הייתי מעדיף להגיע להבנות ושוועדה תצביע ברוב גדול ככל הניתן על נוסח שיהיה איתו הסכמות. ויש מספר נושאים שבהם יש מחלוקות עקרוניות. לכן לפניכם בעצם יש לפי הבנתי שלושה נוסחים. נוסח אחד שנוסח שמרכז את עיקר הדברים שאני חושב עליהם. נוסח אחר שהעבירה גם חברת הכנסת שולי מועלם, לא לוקח מזמנה ומדיבורה, אבל שהיא העבירה, נכון? זה אני צודק. ונוסח שלישי שזה נוסח של משרד המשפטים. אני חושב ש... שזה הנוסח שלך בשילוב, בשילוב, אבל כולל אי הסכמות שלי שמשרד המשפטים רצה להדגיש, וגם פה אני לא אקח מדברה, וכמובן משרד המשפטים ידבר. לכן אני רוצה רק בגלל ההצעה, מה שאמרתי, אני מוכן בדיון הנוכחי לעזוב את ההצעה המקורית, לא לדון על הסעיף, כאילו הפשוט וכיתו, מבחינתי היה אפשר כבר להצביע ולגמור את הדיון, גם לבקשתך יושב ראש הוועדה, ולעבור ולדון בהצעה, לא יודע איך רוצים להסתכל, במה שאני הגשתי, מה שהגישה שולי, אני אומר מה שהגישה אני אומר משרד, מה נהוג ומה אני הולך. ועל זה לקיים את הדיון לשיקולך, וזה הרקע לנוסחים השונים שנמצאים בפניכם, וזה מה שפשוט רציתי לומר. תודה. אז בוא, א', תודה. בוא, אני אומר לכם, אנחנו נצמד. קודם כל אני מברך על, על הנכונות לשבת משרד המשפטים, לנסות להגיע, לא ציפיתי שתגיעו להסכמה מוחלטת. אבל קודם כל לאיזה מבנה שלדי שזו הצעת החוק המקורי פלוס עיבוי ודברים שכן, כי להעביר את הצעת החוק, התיקון המקורי בלי לעבוד אותו בהסדרים כאלה ואחרים זה חוסר אחריות מבחינתי, אני אמרתי זאת מלכתחילה. תמימות דעים פה סביב כן, השולחן שצריך להביא. צריך לעבוד אותו, יפה. אז, נכון, אז רק תהיו איתי חברה כי אני לא רוצה לחזור לעוד הצעה לסדר אחרי זה, כי אני... אז רבותיי, לכן... יש את הנוסח שהבאת יואב, יש את הנוסח ששולי הביאה והכל טוב ויפה. אתם תהיו מרוכזים בו, כי אני לא אתפוס ראש שאני אתחיל לעשות פה סימולציה בין שלושתם. אני אלך על הצעה שהניחו משרד המשפטים. עם ההערות, אנחנו נעבור עליה. אנחנו לא מפתחים דיון על מה שדנו בזה כבר. אנחנו נעבור עליה, וכשנגיע... רבותיי, תהיו איתי, אנחנו נעבור סעיף סעיף. אני אומר לחבריי, במיוחד לאורחים, אני לא מתכונן שבגלל, אם אני עכשיו קורא סעיף אחד, ומישהו יגיד, ודנו בזה, ואמרתם את דעתכם, אל תחזרו על זה. אנחנו עכשיו דנים על המבנה השלדי הזה, המעובה, קוראים סעיף אחד. מי שיש לו כרגע הערות, יכול להעיר הערות בקטע הזה, אלה חברי הכנסת. שיושבים כאן, לראות אם זה מתאים להבנות והסכמות ביניהם. אם יעלה דבר שלא היה בכלל, בדיונים הקודמים, אני אפתח אותו לדיון. המבנה הוא כזה, שיטת הדיון. יועצת משפטית תקריא סעיף סעיף. אני עוצר בסוף סעיף שלם. אני עושה סבב, ימין, מימין לשמאל, מסתכל, מי שיש לו הערות, קדימה מתייחסים. מה עכשיו אתה? במקומות שבהם אין מחלוקת, אז אין טעם להתעכב. רק שאלת הבהרה, אנחנו פשוט קיבלנו נוסח אחד, ואני רוצה לדעת שזה של משרד המשפטים. זה שיש בו, הדרך היחידה להעביר לך זה אותו אחד שאתה מחזיק עם האפור לבן. תודה רבה, אדוני. תודה. אוקיי. אז אנחנו מתחילים. סעיפים שאין מחלוקת, סעיפים, אם אין מחלוקת, אז אף אחד לא מצביע. בוא. לא, חבריי. גם חבריי, כן. לכן, זו הדרך הנכונה. לעבור בה. אני מודע מראש, היום לא יהיו הצבעות. ככה ששחררו אוויר. אנחנו מציעים את תהליך החקיקה בצורה
הכי מיטבית שלא... אם נסיים, אל תצהיר הצעות. לא, לא, הצבעות צריך להודיע לחברים. הודעתי מראש, הודענו, צריך להיות הוגנות כלפי החברים, הודענו מראש שלא יהיו הצבעות, הם לא באו. זה חוק, אני אגיד לך את האמת, גם אם לא הייתי מודיע. זה חוק משמעותי שהתקיים בו דיון נוקב. ברור, אבל אם נמצא דיון, אז כן, זה לא... אז אפשר לומר שבדיון הבא הצבעות, לא קרה כלום. למרות שאם יש פה הסכמה עם מרגי על השולחן הזה, נראה לי שאתה יכול לרוץ. אם שולי תיתן, הנה אני אומר, אם שולי תיתן לי... למה רחל? לא רק שולי, יש פה את רחל. בסדר, שולי פחות... יש משרד המשפטים, משרד הרווחה, משרד האוצר. קדימה. אני רק רוצה להדגיש שהנוסח שמונח... מי זו רוצה להדגיש? מוריה כהן וקשי, משרד המשפטים. אני רק רוצה להדגיש שהנוסח שמונח פה של משרד המשפטים הוא הנוסח שהתגבש במסגרת... לא התפסו אותך שדולת האנשים, איך אימצת את זה בלעדו? ודאי, זה אחרי, הדגשתי, זה אחרי שביקשנו מכם לשבת. היועצת המשפטית, בבקשה. הצעת חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות, תיקון שינוי חזקת הגיל הרך, התשע"ז 2017. אחד, הוספת סעיף 14א. אפשר לקבות את החימום, גם ככה חם פה. כן, זה קטע לא נורמלי. אחד, הוספת סעיף 14א. בחוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות, התשכ"ב 1962, להלן החוק העיקרי, אחרי סעיף 14 יבוא. 14א, אחריות הורית, א', להורים האחריות המשותפת, החובה והסמכות יחד ולחוד, להחליט ולפעול בענייניו של אדם הקטין, לממש את זכויותיו ולייצגו, בדרך ההולמת לטובת הקטין כשיקול ראשון במעלה, בחוק זה אחריות הורית. ב', במימוש האחריות ההורית יביאו ההורים בחשבון את מכלול הזכויות של ילדיהם הקטינים וכן את המאפיינים, הצרכים והאינטרסים של הקטינים ובפרט אלה. אחת, גילם, מינם, תכונותיהם, כישוריהם ויכולותיהם המשתנים בהתאם לגילם. שתיים, רצונם, רגשותיהם ודעותיהם. 3. הצורך להבטיח את שלומם הגופני והנפשי, בריאותם, חינוכם וכלכלתם ברמה הולמת. 4. משמעות ממד הזמן בחייהם והצורך בקבלת החלטה מהירה בעניינם תוך בחינת ההשפעה על מהלך חייהם. 5. צורכיהם כילדים, ואם הם בעלי מוגבלות גם צורכיהם המיוחדים. 6. קיום קשר סדיר וישיר בינם לבין כל אחד מהוריהם. אפשר לתקן אם הם עם מוגבלות ולא בעלי. כן, לא בעלי. כן, נכון, נכון, נכון. 6. קיום קשר סדיר וישיר בינם לבין כל אחד מהוריהם וקיום קשר עם בני משפחתם ועם אנשים משמעותיים אחרים בחייהם לרבות כשההורים בפירוד. רגע, עוד לא הערה, שנייה. אנחנו סיימנו אחד, נכון? כפי שאמרתי, אנחנו מסתכלים מימי לשמאל. בבקשה, מי יש לו הערה? רק הערה קטנה. הוספנו כאן מילה לעומת הנוסח שהיה בפעם שעברה וזאת בעקבות הדיון האחרון. את המילה להורים האחריות המשותפת החובה. תציינו סעיף קטן איפה? בתחילת סעיף 14א. יפה. כתוב להורים האחריות המשותפת החובה והסמכות. הוספנו את הביטוי החובה כיוון שבדיון הקודם כבוד השופט העיר מרקוס העיר על החשיבות של החובה. תודה רבה. וזה גם חלק מהתפיסה של המשפט העברי בהקשר הזה. תודה. מעבר לזה? ממשיך מימין לשמאל, מי שלא מרים יד אני מדלג, אין הערות. בבקשה. מאחר בשמי הוזכר, אני אומר שבמאמר שפורסם, אני מסתייג מהרעיון של זכויות באופן כללי. אני יודע שמשמע... אמרת את זה בקודם. הזוי. גם המילה אחריות היא לא כל כך... נכונה מבחינתי, אני חושב שצריך להיות מחויבויות שלו. אני אציע לכם, בתיקון הבא של חזקת הגיל הרך, אני מאחל ליובל שטייניץ, הוא יש לו תואר בפילוסופיה, הוא יושב מולך, תתווכח איתו על כל המונחים. זה אומר את זה לא בכבוד רב, אין לנו את היכולת עכשיו להיכנס, ולא את הלוקסוס הזה להתחיל להתפלמס על... סעיף אחד, סיימנו אותו, קדימה. אני אציין לגבי סעיף 18 שיתוף בין ההורים במימוש האחריות ההורית. כרגע זה הייתה ככה גם המציע וגם משרד המשפטים חשבו שזה בסדר להשאיר את זה כבר להכנה לקריאה שנייה ושלישית. מדובר על סעיף שבא להסביר בעצם את דרך קבלת ההסכמה בין ההורים, מתי צריך לקבל אותה, מתי אפשר לפעול ולקבל אותה בדיעבד. מאחר שזה אומנם סעיף מאוד מאוד חשוב, אבל אפשר גם לגבש הסדר כרגע בלעדיו, אז המחשבה הייתה כן להשאיר את זה לשנייה שלישית. שמענו את היועצת המשפטית, אני חושב שמבחינתי זה נכון, בואו נשמע את האורחים וחברי הוועדה. מימין לשמאל. בבקשה אדוני, תציג את עצמך כל פעם אחת. שמי גיא רווה, עמותת הורות משותפת לטובת הילד. עצם זה שהסעיף יהיה בחוק זה מבורך, אבל אני לא רואה סיבה להשאיר אותו לקריאה שנייה ושלישית,
הסעיף הזה הוא... הערתך חשובה. רגע, רגע, תנו לי. או שאני מנהל את הדיון. תקשיבו. רק לסיים. הסעיף הזה הוא אחד הסעיפים החשובים למניעת ויכוחים בין ההורים. כלומר, הוא מגדיר להורים מה האחריות ומה הסמכות של כל אחד מהם, דבר שבחוק היום לא מובן, ולכן אין שום סיבה לדחות. זה סעיף פשוט שנמצא... שמענו דרך. לא פשוט. רגע, רגע, רגע. במכלול השיקולים שלי, שלנו, בוועדה, לנהל את הדיון בצורה מיטבית, לנסות להגיע למקסימום הבנות, החלטנו להביא את זה, להתווכח עליו בין השנייה לשלישית. אני גם חושבת שבשביל לקדם את הצעת החוק... רק נבקש, סליחה, שתדלי שזה יהיה... כן, משרד המשפטים. רק נבקש שבדברי ההסבר יצוין שהנושא הזה יובא לשנייה שלישית, כי גם לדעתנו זה נורא חשוב. נאמר לפרוטוקול וזה, אוקיי. בבקשה. אני מוחה בכל... מי זה אתה? פרח עץ החיים. יפה. אני מוחה בכל תוקף על המושג הזה שנקרא חוק אוטומטי שמקבל על אותו נציג מטעם הממשל, מטעם המדינה, אותו פקיד שצריך לציית לאיזשהו חוק, וכל חוק אוטומטי שיתקיים בתא משפחתי על כל אדם, על כל ילד, לטובתו, הוא לרעתו. ולכן אין מציאות שאם אנחנו רוצים את טובת הילד, אם אנחנו רוצים את טובת הילד או את טובת ההורה, ננסה להתבטא פחות, או את טובת הילד או את טובת ההורה, אם אנחנו רוצים את הטובה שלו, אנחנו צריכים לבחון כל אדם לגופו של עניין, כל ילד לגופו של עניין, אין פה שום עניין חוקי. אם אנחנו רוצים, אנחנו צריכים באמת, לא יכול להיות פה שום חוק. אני במשפט אומר לך, אין מדינה בלי חוק, אין חברה בלי חוקים. לא, אין חוק בתוך המשפחה. הבנתי אותך. יש לך חוק בתוך המשפחה שלך? כן. בתוך המשפחה שלך? כן, יש לנו חוקים. אתה קובע את החוקים בתוך המשפחה שלך? לא, המשפחה כולה קבעה את החוקים. המשפחה? הילדים שלך קבעו את החוקים בתוך הבית שלך? כן. אנחנו נשאר חלוקים. לא בבית שלי. תראה איך אנחנו לא זהים, לא דומים, יהיו דעותינו שונות. אבל אני לא מעוניין שיבוא המדינה ותקבע לי על הילדים שלי. זכותך, לכן נתת חלה בידעתך. מהרגע, תנו לי. לא רק שנתת... אני מנסה להבין בכלל מה הוא רוצה. אני מודה שאין לי מושג בכלל מה אתה רוצה. לא יקבעו לך. הוא מערר. לא עולה על הדעת שבאופן אוטומטי וחוקי יבוא מדינה וייכנס לך הביתה ויחליט מה יקרה אצלך בבית. תודה. מבחינת מערכת היחסים של ההורים והילדים. מבחינת המערכת היחסים של ההורים והילדים אין פה שום עניין חוקי. פרח עץ החיים. יש פה הפרה בוטה של זכויות הפרט וכבוד האדם וחירותו. תודה. ואין פה שום מערכת אוטומטית חוקית שיכולה להיות רלוונטית בעניין הזה. כל מקרה לגופו של עניין והכל צריך להיות לטובת הילד ולטובת ההורים. ואם אנשים ירי שמיים ומלאי אהבה רוצים לעזור למשפחה, הם צריכים לעשות את כל כדי יכולתם לעזור למשפחה להיות מלוכדת ביחד, לפתור לעצמם את הבעיות. תודה. תקשיב, חבריי חברי הכנסת, אתם רוצים לנהל דיון משני? הבחור התאמץ לומר את משנתו. גם לא יכול להיות שיהיה ציבור של אנשים... אדוני, לא, אתה בוא, שנהנים מהפירות של הפירות הזה. תקשיב, תסתכל על האצבע שלי. פעם ראשונה חשבתי אולי אתה לא מכיר את הכללים, נתת לך כשאני מדבר לא להפסיק. כשאני פונה לך אתה תעצור. תקשיב, אמרת את משנתך. חלוקים. יכול להיות שיש כאלה בסביב השולחן שמסכימים איתך. בסוף צריך לקבל החלטה פה, אלה האצבעות שמצביעים. אמרת את דעתך. אני מבקש שיהיה הצבעה על הנושא שאני מעלה. לא, סליחה, אתה לא קובע על מה יהיה הצבעה. לא קובע, אני מבקש. ביקשת, נקודה, אני אמר. זו דעתך, שמענו אותה. בבקשה, יש מישהו, בבקשה אדוני. תציג את עצמך. רז מסגב, עורך דין, יושב ראש מטה המאבק למען אב הגרוש. הבעיה היא שסעיף 18, שאיננו, עומד שנוסחו איננו, כפי שנאמר, הוא יורצה בהמשך, כן. הוא משפיע על סעיף 14א. זאת אומרת, אי אפשר היום... כשנדון בו, נתייחס סעיף 14א. כן, בואו... והיה לך אב אמינה שאני אחתוך אותו ואני אתייחס אליו בלעד... אוקיי. בוא, אוקיי, זאת תודה, אמרת. תודה. בבקשה, רחל, יש מה לומר? לא, בבקשה, שולי. תודה אדוני, אני אנצל את ההזדמנות ששוב אני פה בדיון וגם דוקטור גיא רווה, הוא היה בכל הדיונים, אני לא הייתי בכל הדיונים שלא אפגע בו חלילה, להתנצל בפניו. בדיון הראשון טענתי בפניו שהוא שלח אליי כל מיני אמירות לא ראויות, וכמו שהתחייבתי בפניו בסוף הדיון כשהוא קרא לי ואמר לי אני מעולם לא שלחתי לך דברים לא ראויים, אכן בדקתי, הוא מעולם לא שלח אליי דברים לא ראויים. הוא שולח את עמדתו שהיא כמובן לגיטימית בצורה מכובדת. אני כן רוצה אבל להגיד שאני לחלוטין מסכימה עם אדוני
שאם ניכנס עכשיו לסעיף 18, לא רק לא נתקדם, כנראה אפילו נצעד לאחור בחלק מהדברים, ולכן מקובל עליי הצעתך והצעת משרד המשפטים שנשאר עם הסעיף הזה לקראת קריאה שנייה ושלישית, כשבעיניי הבסיס גם לקראת קריאה שנייה ושלישית, גברתי מוריה, הוא הצעת חוק הורים וילדיהם שחוקקה במשרד, שסודרה או עובדים עליה, או לא יודעת איך, עבדו עליה רבות במשרד המשפטים. אני יודעת שעובדים עליה לאורך כל הזמן. זה לא או, זה ו, ו, ו. בדיוק, ו, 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 עובדים עליה לאורך כל הזמן, אז זהו, תודה. יואב, אין מה לספן. אנחנו מתקדמים עם סעיף 3. 3. הוספת סעיף 23א. אחרי סעיף 23 לחוק העיקרי יבוא 23א. חילוקי דעות בעניין מימוש האחריות ההורית. התגלעו חילוקי דעות בין הורים, מהורות הורים בפירוד, בעניין אופן מימוש האחריות ההורית, יפעלו ההורים להגיע להסכמה ביניהם בדרכי שלום, בעצמם או באמצעות צד שלישי, ובכלל זה מטפל מקצועי או מגשר. זה איפשהו מכניס, אולי מוריה תרצה להסביר את זה, את הנושא של המתאם מורי. מישהו רוצה להסביר את המילים הגבוהות האלה? מוריה, בבקשה. כן, קודם כל יש פה מסר להורים, שככל האפשר, ישבו את המחלוקות ביניהם בדרכי שלום לטובת הילדים. כולנו יודעים שהנושא של יישוב סכסוכים זה בעולם האוטופי, גם לא צריך חוק, אפרופו. נכון, אבל יש מסר בחוק. זה לא אוטופי. יש פה הפניה למנגנונים. יש פה הפגנה למנגנונים, אני חייבת להגיד שזאת לא רשימה סגורה. אנחנו מכירים עוד סוגים של מנגנונים. זה לא מוגדר כרשימה סגורה. כן, חשוב להדגיש את זה. ונכון, יש מתאם הורי, התלבטנו אם נכתוב את זה, אבל לא ברור לגמרי הגדרה שלו היום, אבל אפשר, כן אפשר, לא, זה לא. אוקיי. ויש גירושין, אנחנו אפילו לא בגירושין אגב, יכול להיות על זוג נשוי באושר ועם מחלוקת מאוד גדולה על החיסונים למשל. את יכולים להיות גם מצבים. בבקשה, מימין לשמאל, מי שרוצה ירים יד. אם אני עובר שמאלה לא חוזר ימינה, יש אמונה תפלה אצל המרוקאים, לא חוזרים. בבקשה אדוני. שלום לכולם, אני דוקטור ישראל אורון מאוניברסיטת חיפה. אני מבקש להעיר לגבי הסעיף שצוין עכשיו וכן לגבי סעיפים 24 ו-25. כמה דברים. לא, נגיע ל-24, אתן לך הזדמנות לדבר כל פעם, למה אתה עכשיו גם זה וגם זה. הסעיף שעכשיו. אני אמתין ל-24-5. תודה. בבקשה גברתי. עורך הדין עדי חן, פורום משפחה לשכת עורכי הדין. האמת, אני רוצה ללבן את הנוסח. האם חובה לפעול לפנות למגשר? יש הורים שאנחנו פונים אליהם ומבקשים מהם תפנו למטפל? לא, או שאין לנו כסף? יפעלו, זה לא חובה. אז מה? יפעלו להגיע לדרכי שלום. אמרה לך נציגת משרד המשפטים, מסר להורים. גם בחוק, גם בחוק מותר שיעברו מסרים מאוד ערכיים. כתוב פה בעצמם או באמצעות. אז גמרנו, זה אומר שזה משאיר לך הכל פתוח. אנחנו רוצים שעת הבהרה. או כלי שיאפשר לנו להגיד לאנשים מסוכסכים, תקשיבו, וזה מאוד יעזור. זה אמירה. כמו שאני אומרת לסבים ולסבים. אז גברתי, לאבא, את בדיון של ועדה שמייצרת חקיקה. תאמרי, פה, את תעשו בעקיפין. את חושבת שדעתך, סליחה, תני לי לעזור לה. הייתי לך, דעתנו היא, דעת, עמדתנו היא, שצריך לקפוץ זאת, אם את חושבת ככה. תגידי דעתך. צריך איזשהו נוסח עם יותר שיניים, עם יותר כוח, כדי להגיד לה... כרגע המחוקק חשב שלא. אם הם מסוגלים להגיע בעצמם, מה טוב, אנחנו יותר מנברך על זה. גמרנו. תודה. שמענו את עמדתך. בבקשה, גברתי. אדוני, לירון מהמועצה לשלום הילד. אני טועה בנוגע לנוסח הסעיף. בהצעת חוק ממשלתית היה עוד תת סעיף שמתייחס בעצם על התגלעו חילוקי דעות בין הורה לילד. אני חושבת שבדיונים כאלה שאנחנו מנסים כבר לאות תקופה להנכיח את מקומו של הילד, ואנחנו יודעים כמה ההליכים האלה משפיעים עליו, אני חושבת שיש איזשהו מסר מאוד חשוב בהכנסה של התת סעיף הזה, גם להצעה הנוכחית. מה ההצעה שלך? איך זה צריך לבוא? להכניס את התת סעיף הזה אני עכשיו שואל, אני רוצה להיוועץ בך. מה את חושבת, איך זה היה צריך להופיע? תקריא לנו את הסעיף מההצעה. התגלו חילוקי דעות בין הורה לילדו בעניין מימוש האחריות. ככה זה כתוב בהצעה הממשלתית. לילדתו או לילדו בעניין מימוש האחריות ההורית, יפעל ההורה ככל האפשר והמשך אותו המשך. אבל אני חושבת שההנחה, המקום של הקטין והצורך לשמוע את קולו ולהכניס אותו לתוך כל המהלך הזה, אני חושבת שזה מה שאנחנו עושים כאן לאורך תקופה. אנחנו מדברים על זה שהילד הוא במרכז, שצריכים לשמוע אותו, שצריכים
לא, אבל אני, בואי תקשיבי. אני לא משפטן, אבל בערבות הימים גם אני שומע קצת מוזיקה משפטית. אם תנחיכי אותו, יהיה אלה שדווקא רוצים להעצים את הפירוד, ישתמשו בזה. אני, זו החשש שלי, נקודה. שישתמשו בו ככלי? שמענו דעתך, אני בהמשך נראה. בבקשה אדוני. נחזור, תנו לו, אנחנו אמרנו מימין לשמאל, אף אחד לא יקופח. תמיד מקצר. יונדב, עמותת אבות למען צדק. מעוניין שיופיע כאן גוף מטפל מקצועי שיטפל על פי מחקרים עדכניים ובהתאם לגופים הרשמיים והמוסמכים של המדינה. וגם שיוסי... אולי, אולי גם שנעשה פעמיים בשנה גם, להודו ולתאילנד, נו, בחייכם. ובנוסף לזה מבוקר. מטפל מקצועי, בקרה, מה? בקרה. בקרה של מי על מה? של מי, של מה? שיהיה בקרה על המדינה. אנחנו לא שם, חכו, אתם מביאים מהבטן למטה. נראה לי יש פה טעות, המגמה של הסעיף הזה היא אמירה הצהרתית, שמניחה את זה לפתחם של ההורים. אנחנו מנסים כמה שיותר... על ההורים שתהיה בקרה? אדוני, אני רק... רבותיי, מבקשים על ההורים, אני מבקש על המדינים. רגע. אני אמרתי, אולי מישהו יסביר לנו את הדברים הגבוהים, קפצה חברתי ואמרה, בצדק, אין פה דברים גבוהים. בא מוריה, נפל לה כנראה הסימוש, או שיזה סוף דעתי, ובא ואמרה, יש פה מסר. יש פה מסר להורים. עכשיו, עזבו את כל ה... יש פה סעיף שהוא כל כולו מסר. אני לא רוצה לחנך את ההורים. אז בוא נראה בהמשך. אולי בהמשך הבקרה שלך תבוא לידי ביטוי. אני רוצה שתבוא לידי ביטוי. לא בסעיף הזה. כן. בבקשה. לא חייב, רק אם יש לך משהו להוסיף. כן. יש לי משהו להוסיף. אנחנו מדברים פה על מה אם ההורים לא מסכימים או אם כן מסכימים, באיזה גוף יפשר ביניהם. אני חושב שראוי לשאול את שני ההורים, ורק בהסכמה למדינה. יפעלו ההורים להגיע להסכמה ביניהם בדרכי שלום בעצמם או באמצעות צד שלישי, ובכלל זה מטפל מקצועי מגשר. אני מודה לך שאתה קוטע אותי. מותר לי. מותר לך, בוודאי. למרות שלא סיימתי את המשפט, כבודו לא יודע מה אני רוצה לומר. לא, עזרתי לך, אם טעיתי לוקח את הדברים. תודה רבה. ההורים צריכים להסכים אליך תחילה שהמדינה תהיה המפשר ביניהם. אם ההורים מסכימים, אדרבה ואדרבה, שהמדינה תתערב. אם אחד ההורים לא מסכימים, לא יכול לבוא המדינה ולכפות את המרות ואת הסמכות שלה רק בגלל שהוא הורים. יש לי רק שאלה אחת, כתוב פה מדינה? לא כתוב מדינה. מה זה קשור? מה, חוק של המדינה? תודה אדוני, תודה, שמענו את דעתך. אני חושב שהסעיף הזה לא מדבר על מה. לא הבנת את הסעיף, תעיין בו בסיבוב. לא הבנתי את הסעיף. בבקשה. אני רוצה לומר לגבי, אני חושבת שהעניין של הילדים, אני אשמח לשמוע את עמדת משרד המשפטים. אני חוזרת לדיון. ואני אוסיף גם עמדת משרד הרווחה, כי נראה לי. משרד הרווחה. אני רוצה לומר, זה חוזר לדיון הראשון, האם אנחנו מדברים רק על זכות להורות, או שאנחנו מדברים על הזכות של הילד לחיים טובים ונוחים. ואני חושבת שאנחנו לפעמים עלולים להתבלבל, ולכן אני חושבת שהמקום של הילד ורווחתו וגם מה הוא רוצה, שאני ממש... זה לא מופיע בתיקון עד היום? וזה לא מופיע בתיקון? אני שואל בהמשך, יולי. אז תתערבי להורים נשואים. תודה גביר, אדוני, אין קריאות ביניים. אמרתי. סליחה. אתם רואים שאני בנדיבות עובר בסבלנות, לא קופץ. סליחה. אדוני, אני אשמח לשמוע גם את העמדה של משרד הרווחה וגם את העמדה של משרד המשפטים. נחזור אליה. שנייה, אני רק אציב את שאלתי ואז תאספו את כל השאלות. לי ברור לחלוטין שמדובר פה בסעיף שבעצם מזמין, מציע וכולי, כל המילים האלה, להורים להגיע לדברים ביניהם בהסכמה. האם בסעיף הזה, מוריה וחברותינו ממשרד המשפטים, אנחנו מוצאים איזושהי מעורבות של המדינה בדבר הזה? כי אני שומעת פה את האנשים. אני... עמדתי ידועה, אני חושבת שמדינת ישראל היא התחלת דגאולה והיא מתערבת ממילא בהרבה חלקים בחיים שלנו, לא הייתי דווקא פה רוצה שהיא לא תתערב, אבל האם יש למי שחושש פה שהמדינה הולכת להכתיב להורים משהו, על מה לסמוך בסעיף הזה? כי נראה לי שקצת שמו על המילים הקצרות והצהרתיות פה דברים שאין בהם. שאין בהם, בדיוק. אבל אולי ננקה את השולחן, אני חושבת ש... שאלות טוב שישאלו ותשובות טוב שיינתנו, בבקשה. האמת שהמשפט האחרון, בואו ננקה. המשפט האחרון, בוא ננקה את השולחן, אני חושב שזה מה שאני רוצה להגיד. היה החוק של זכויות הילד למעשה, חוק מאוד רחב,
אין עליו הסכמה בקואליציה, נקודה. מצטער לעדכן למי שפה רוצה, אני חושב על X, מי שאוכל יכול לחשוב Y. דרך אגב, חוד שבעניין הזה דווקא אני ושולי נחשוב על יותר דברים ביחד. זה לא התיקון לחוק, ואנחנו לא הולכים להתמקד בתיקון לחוק בנושא זכויות הילד, עם כל הכבוד לגברת שהעלתה את זה. זכויות הילד זה נושא כבד. הגברת של המועצה לשלום הילד. כן, הזכויות הילד זה נושא כבד בפני עצמו. היה ניסיון להוביל חקיקה כזו, גם הייתי שותף לו, הוא נכשל. חלק מזה אמרתי לחברת הכנסת שולי מועלם, בגלל המפלגה שלה ודעות אצלה בתוך הסיעה, שהן מאוד חלוקות על העניין הזה. ולכן אני מבקש בצורה הכי ברורה, אני אומר את זה לך מהמועצה לשלום הילד, זה לא החוק. אם אנחנו ניכנס לדיון הזה, ופה אני אומר לרחל עזריה, זה לא יצא מזה שום דבר, אנחנו לא צריך להגיע להסכמות, וזה לא יעזור, כי את מערבת דברים. אדוני, רק לומר שזכויות הילד שזורות בכל... רגע. אבל אני רוצה להסביר עוד פעם. תנו לו לסיים. אנחנו דנים בנושא של שהוגדר האפוטרופסות ומה עושים מתחת לגיל 6. תודה. זה הנושא המהותי והעיקרי. במקומות האלה נתחשב בהחלט בזכויות הילד. תודה. נתחשב בהחלט, הרי בסוף אנחנו אומרים מלכתחילה, רגע, תן לי... אני חושב שהילד הוא במרכז, הוא מוביל בתיקון. אנחנו מלכתחילה אומרים שטובת הילד זה שיקול ראשון במעלה. נכון, אבל אנחנו לא עכשיו ניכנס לכל אותם דקויות שעשו בחוק ההוא, כי אז החוק הזה לא יצא לפועל. תודה. אני רוצה להתייחס אתכם לסוגיה של... לא לגעת במיקרופונים, זה סתם סבך לנו את האוזן. אני רוצה להתייחס לסוגיה של הילדים, נכון? שזה לא תיקון שעוסק בחוק זכויות הילד, שאגב איננו, ואנחנו נשמח שהמעלה תהפוך לחוק, אבל אני כן חושבת שבמהלך כזה דרמטי, קולו של הילד צריך להישמע. אני לא בטוחה שהסעיף הזה הוא הסעיף הנכון להכניס את הנושא של הילד. אני לגמרי לא בטוחה. אבל שבמהלך הדרך כן תילקח בחשבון דעתו של הילד, כי הרבה פעמים אנחנו נותנים להורים לנהל ביניהם, ואנחנו לא יודעים אפילו מה הילד מרגיש, חושב ורוצה. אולי בהמשך. תודה. אני רק אם זה בהסכמה פה על כל השולחן, הסכמה רחבה, כי אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הפוליטי, לא זה, אני מדבר בכלל, לא רוצה להיכנס לוויכוח הפוליטי שקיים כיום בנושא הזה בחוק שספציפי, כי אם זה המצב, בואו נחזור לנוסח המקורי. לא, אני רק מבקש שקולו יישמע. רק שקולו יישמע. עצוב בדיוק. אתה יודע מה רוצים לעשות פה? אתה יודע מה רוצים לעשות פה? עזוב את הצעת חוק המקורית, בבקשה אדוני. אין לי בעיה, יש הסכמה, זה הכל. תציג את עצמך. לא רוצה להכניס את זה לאי הסכמה. קולו צריך להישמע באיזשהו שלב. חבריי. גיא טל, בוקר טוב. נהיה לי שהתבלבלתי. אני חשבתי שאנחנו פה לביטול חזקת הגיל הרך. אני לא חושב ש... אבל דיברנו על זה שלא חוזרים. לא חוזרים על הנאומים הראשונים, אדוני. תודה. הבנתי, תודה. אמרת. החלקתי לך. משרד המשפטים, משרד שירותים וחברתיים והרווחה ומה שאתם רוצים. אני רוצה להתייחס לשאלות. קודם כל, הסעיף שהורד הוא סעיף שאכן היה בחוק הורים וילדיהם, שעסק בכלול הזכויות של הילדים. הוא עוסק בסכסוכים שגם הם קיימים לצערנו בין הורים לילדים, שבהם... ויש מקרים כאלה של ילד שאפילו עוזב את הבית, ואנחנו חושבים שנכון שיהיו שם גישור וכו' וכו'. זאת לא הסוגיה שאנחנו עוסקים כאן, ולכן הסעיף הזה, בין אם מי שתומך בו ובין אם לא, זה לא הסעיף. זה לא המקום. בתוך, זה לא המקום. אבל אני כן חייבת להדגיש, לצד זה ברור שאנחנו, הילד הוא המרכז של הדיון כאן, ברור. גם עם הצדדים לא לדיון עם ההורים, ההשתתפות שלו נמצאת וכו'. מותר לי לומר, כי אני לא צד להבין, לא אצל כולם. הילד במרכז, אבל זה לא, אבל לא אמרתי, בסדר, לא אמרתי. לא, אנחנו פה בדיון, אני כן רוצה להגיד, נקודת המוצא שלנו היא הילד. ודאי, ודאי. ובמסגרתה, אתם תראו, יש פה דברים שהם לא מהפכניים, הם קיימים. אין ספק. של רצון ילד, שמיעת ילד וכו'. תודה. אפשר להוסיף בסעיף... לא קל. אפשר פה, אפשר בסעיף, שנייה, יש לי הצעה. שיתוף הילד. להגיע להסכמה ביניהם בדרכי שלום לטובת הילד. ודאי שזה לטובת הילד. כל כולו לטובת הילד. לא, בסדר, אבל זה לא... אין בעיה. אין בעיה. אין בעיה. בדרכי שלום. חשוב, בדרכי שלום. כתוב בדרכי שלום. בדרכי שלום. אתם הרצים מפה. אתם רואים שאני יודע כבר להתנהל איתו. למה לכם? רק תשובה לשאלה של חברת הכנסת מועלם. כן. הסעיף הזה הוא כן כתוב בלשון של חוק ולא של חינוך. הוא אומר התנהלו. הוא לא מחייב ללכת למגשר ומשהו מנדטורי, אבל הוא כן
אולי השיניים שלו הם שבית משפט יכול להגיד, והוא אומר את זה גם היום, ניסיתם איזושהי הגעה לזה? אני חושב שבמובן הזה... הפרקטיקה המשפטית, כמעט, זה הלכה, זו הלכה. שופט רואה את הסעיף הזה, הוא לא מתעלם ממנו. משקולת, נכון שהיא לא משקולת כבדה אם היה כתוב חובה באותה משקל, אבל היא משקולת כלשהי. זה לא מתקיים. תודה, שמעתי. הרבה דברים לא מתקיימים במדינה. אדוני, אתה יודע כמה דברים לא מתקיימים לגביי? ואני המחוקק. תודה, בסדר, אנחנו שואפים לעולם אוטופי שהמדינה תתנהל ותקיים את החוקים שלה. לטובת הילד. תודה, ואתם משפט היו מובטלים אם הכל היה הולך כמו שצרים. עורך הדין איילת חסון. חכי, עלינו לא שומעים אותך. איילת חסון, עורך הדין המשפטית של משרד הרווחה. רק לשאלתה של חברת מועלם, התערבות של המדינה. למיקרופון, גברתי. התערבות של המדינה במובן שהוא עלה כאן לא תעשה מכוח הסעיף הזה. תודה. של המדינה נעשות מכוח חוקים רלוונטיים. אני לא חוזר לך. לטובת הילד. משהו שלו. בואו נגיד. יאללה, משפט. רק משפט שאם אנחנו רוצים להעביר מסר להורים, רצוי שגם נסבסד שירותי גישור. נגיע לסבסודים. תודה. סעיף הבא. תודה, לא. לא. לא, אדוני. אדוני, אני מבקש ממך לא. נקודה. בבקשה, המשך. יועץ המשפטי. אז אנחנו מוסיפים, יש הסכמה אבל להוסיף את טובת הילד, אחרי בדרכי שלום. לי אפשר להוסיף. אין בעיה. אין צורך, כי זה בסדר. אדוני, אתה לא מצביע. אדוני, זה כתוב בסדר. בסדר, אוקיי, שמענו אותך. בסדר, בבקשה. שמענו אותך, בלי שנתת לך רשות דיבור, נשמע, נרשמת בפרוטוקול. בבקשה. 4. החלפת סעיפים 24 ו-25. במקום סעיפים 24 ו-25 לחוק העיקרי יבוא. 24. הסכם הורות בין הורים בפירוד. הגיעו הורים בפירוד להסכמה בעניין אופן מימוש האחריות ההורית, לרבות בעניין חלוקת הזמן שבו אישה הקטין עם כל אחד מהוריו וחלוקת הטיפול בצרכיו השונים, להלן אופן מימוש האחריות ההורית. יערכו ביניהם הסכם הורות לפי טופס שיקבע השר בתקנות, בחוק זה הסכם הורות. בהסכם הורות יקבעו הצדדים ככל ניתן מנגנון המקובל עליהם ליישוב מחלוקות עתידיות ביניהם, באשר לאופן יישום ההסכם, לביצוע התאמות הנובעות משינוי נסיבות, ובכלל זה באמצעות מטפל מקצועי או מגשר. הסכם הורות טעון אישור של בית המשפט והוא יאשרו לאחר שנוכח כי הסכם אלו טובת הקטין. זה סעיף מאוד משמעותי. לכן נדון פה, נעשה ב-24 עצירה. התייחסות, מי מין? אוקיי, נסביר את הסעיף. הנושא של הסכם הורות חוסך בהמשך את הצורך בהתדיינות. אנחנו גם יודעים שהרבה מאוד זוגות מגיעים להסכמים, ואחד החסרונות לפעמים שההסכמים הם לא הסכמים שנותנים התייחסות לכל הצרכים של הילד והסכסוכים שעשויים להיות בחיי היום-יום. ועדת שנית שישבה על הסוגיה הזאת הציעה אפילו טיוטה של טופס, אנחנו כמובן כשנכתוב את התקנות תהיה הפצה ואנחנו נקבל התייחסויות, אבל הרעיון הוא להתייחס לכל ההיבטים של החיים, ולא לגלות אחר כך ששכחו לדבר על הקייטנות. אני חושב שאין מקום יותר מתאים לסעיף קטן הזה, אחרי כל השאלות ששאלנו על טובתו של הילד. אני חושב שזה מקומות בסמיכות, והוא מדבר בעד החשוב. אז אתה מאשרת את התקנות במקרה הזה? אפשר חוקה. למה חוקה? אפשר גם פה, בוועדה המשותפת. זה נושאים שבדרך כלל... מה? זה כמובן מה שיקבע בחוק, אבל בעיקרון הנושאים האלה הם נושאים לדרך של ועדה חוקה. חוק התקנות. בחוק התקנות המשפטית והחוקה. בגלל זה נושאים לדרך של ועדה חוקה. כן. הוועדה המשותפת הזו היא אילוץ. אבל אם רוצים באמת שהתקנות יובאו לאישור, צריך כן כדאי לכתוב את זה במפורש. יש לי צרות משלי, תנו לי לטפל בהם. נגמור אתכם להיפך. נחזור לדברים ה... ברור. ברור, נו. בבקשה. רקפת עצמון, עובדת סוציאלית ראשית לעניין סדרי דין. בעיניי זה סעיף... במשרד? משרד העבודה. לא כולם יודעים. והשירותים החברתיים. בבקשה. בעיניי זה סעיף... הכרחי, המשך לסעיף הקודם, שלא רק מדבר על המגמה, אלא גם מדבר על חשיבותו של ההסכם. ועבור ילדים, הסכם ברור, מוסדר, קבוע בין ההורים, הוא בסיס ותנאי להמשך התפתחותם התקנית. ולכן, כמו ש... הצטרפת לדברים שלי. לגמרי. תודה. שירי לנג, מהנהלת בתי המשפט. אנחנו כמובן מסכימים לצורך להגיע להסכם מפורט ככל הניתן. אבל יחד עם זאת... אתם צריכים 60 תקנים בשביל לאשר אותם, לא? אה, עכשיו כאילו. לזה נגיע אחר. בסדר, אני סתם אומר בהומור, יאללה, בבקשה. יחד עם זאת, רצינו להציג פה איזשהו חשש שלנו, של המערכת, והחשש הוא שאם ההסכם הזה יהיה מפורט מדי וירד לרזולוציה מאוד מאוד גבוהה, אנחנו חוששים שזה יקשה על הורים שנמצאים בנקודת הרתיחה של הסכסוך
להגיע להסכמה על כל הפרטים הקטנים, וזה דווקא יכול אולי קצת להסלים את הסכסוך ולהאריך את את האפשרות להגיע להסכמה, את משך הזמן שיגיע להגיע להסכמה. זו נקודה שצריך לחשוב עליה, עד כמה ההסכם הזה צריך להיות מפורט. כי לפעמים יכול להיות שאולי עדיף שההסכם יהיה מפורט במידה פחותה יותר, ובהמשך המציאות וכורח המציאות כבר יביאו... תקשיבי, בא לי לחייך, בא לי לחייך. רגע, רגע, תנו לי, תנו לי. בא לי לחייך, אבל נתפל. בסדר? בואי תקשיבי. הרי במצב, אם לא היו... יש מצבים שבאמת ההסכם לא צריך שיהיה מפורט. יש מצבים שאם לא תפרטי אותו ותרדי להם, תלוי גם באנשים, תלוי... אי אפשר להביע עמדה שהיא אחידה. אחרי שיריבו על החצי חצי הראשון, זה כבר ירוץ. אבל אני חושב שיש פה, יש פה, יש פה, צריך לשים לב למרכזיותו של הסעיף הזה, המסר המרכזי שבו, והמסר המרכזי שבו הוא טובתו של הילד, ואם טובתו של הילד מחייבת בגלל, הרי ההורים הגיעו להסכם ביחד, נכון? ואחד מכיר את השני, בתקווה ששניהם אחד באותה רמה של ניסיון או ידע במסע ומתן. אם הם ירדו לרזולוציות כפי שגבוהות, סימן שאחד מכיר את השני וצריך לדבר על כל דבר. יש הורים שחושבים, אתה יודע מה, יש הבנה בינינו, בוא נכתוב את זה. אני יכולה רגע, אני חשבתי, לא, רגע ניתן לך כלים, אולי תופיעי בעוד ועד. כשבא לי דיון כזה, נציג הנהלת בית המשפט, נציג משרד הרווחה, נציג המועצה לשלום הילד, אז אנחנו מצפים שאת באה, תעזבי עכשיו תמונת רקע כלי, את באה בשם הנהלת בית המשפט. השאלה, התיקון הזה, מה ההשלכות שלו לגבי הנהלת בית המשפט? עזבי אותנו מה זה עושה להורים. אני אגיד, אז שוב, אז אני אומרת, אדוני אמר, ואני מסכימה עם מה שאמרת, שיש הורים שזקוקים לזה, זקוקים לירידה לרזולוציות מאוד מאוד גבוהות, כי אחרת יהיה בלגן והם יגיעו לבית משפט ממילא. ויש אוכלוסייה מאוד גדולה שלא זקוקה לירידה לפרטים בשלב הזה של נקודת הערות. הם לא יגיעו אלייך ממילא. שנייה, תנו לה, תנו לה. יפעת, תני לה, תנו לה. ואנחנו חוששים שהרי מה שמוצע כאן זה לקבוע טופס בתקנות שהוא יחייב את כולם, גם את ההורים מהסוג הזה וגם את ההורים מהסוג הזה. לא אם יש הסכמה. ואם הטופס הזה יהיה מפורט מדי, אז אנחנו נביא לידי כך שיהיה קשה, הרי בתי המשפט, במרבית המקרים אגב, משתדלים להביא את ההורים להסכמות. המטרה היא לא להכריע ולקבוע, אלא להפך, הנטייה של בית המשפט זה להביא לשיקום של המשפחה ולהביא אותם להסכמות. והחשש של בית המשפט הוא שאם אנחנו נחייב את כלל ההורים להגיע להסכמות ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, זה יקשה מאוד להגיע להסכמות. עכשיו ביטאת את דעת, אם את... אני עכשיו מקשיב לך, הבהרת את העמדה הראשונה. אני אתייחס לזה בהמשך, בחזרה אליי. בבקשה, גברתי. השופטת בדימוס אביונה רוטלוי. אני חושבת, בניגוד לדעה שהובאה פה על ידי נציגה של הנהלת בתי המשפט, אני חושבת שההסכם, הסעיף הזה הוא חיוני. הוא חיוני לכל ההורים, הוא חיוני לילדים, והוא יחסוך לבתי המשפט הרבה עבודה. משום שמה שקורה עכשיו, כשמאשרים הסכמים שאין בהם פירוט, הם חוזרים שוב ושוב לבתי המשפט, או להוצאה לפועל. על כל דבר חדש. ואני חושבת שזה ממש מבורך. ואני שמח שיש דיון פה באמת פורה ונוקב. בבקשה, תודה לך. אני מצטרף לדברי חברתי השופטת רוטלוי. אני רוצה להוסיף עוד דבר. ייתכן מאוד שיהיה צורך להכליל בתוך אותו הסכם עניין של בקרה. אחרי שנה, שנתיים, שלוש שנים, לתת להורים אפשרות לנסח מחדש או לעשות תיקונים לפי ההתפתחויות. דלתות בית המשפט תמיד פתוחות בענייני ילדים לתיקון. זאת אומרת, מה שהיה נכון היום לא בהכרח נכון בעוד שנתיים. בדיוק ככה. ולכן, מה שאני הצעתי באחד ממאמריי, שהאפשרות הזאת תהיה בכל הסכם, כאשר הורים יכולים לוותר על הבקרה, אם אומרים שהכל הולך בסדר. זה נותן להם גם פרק זמן שלא יציפו את בית המשפט. יציפו את בית המשפט בבקשות, ובכל זאת יש תוחלת מסוימת לעניין הזה. שמעו את כבוד. אני אציע שיוסיפו. שמעו אותך כאן, שמעו את הדעה, אני אתייחס בהמשך. גיא רווה, אני חושב שכעמותה שמקבלת עשרות בפניות ביום בנושאים האלה, הסעיף הזה הוא קריטי. כלומר, הורים שמתגרשים
לא את הכל הם יודעים. כלומר, פתאום יש במערכת החינוך, יש חופשה, למשל בפסח, ויש פתאום ישרחן. וההורים לא יודעים מה לעשות עם זה, כי בית משפט לא נכנס לרזולוציה הזאת. ולכן כל סעיף... בהלכה זה ישרוחק, בבתי הספר זה ישרבלו. אז יש כאלה הרבה ימים. ולכן חשוב מאוד שההורים ידעו בכל נושא מה הם מצפים מהם. ולכן הסעיף הזה... תודה. בבקשה, גברתי חוזה. גם אנחנו, העמדה שלנו שההסכם הוא חיוני ונחוץ, ואנחנו יותר מזה מציעים פיקוח אחת לשישה חודשים. אפשר לוותר על פיקוח. בקרה במינוח אחר, הבנתי, אוקיי. שישה חודשים, למה? בכלל למה לצאת מבית משפט? להישאר שם אחרי שעה לבדוק את זה. אדוני, זה נותן הרבה. הבנתי, הבנתי, תודה. בבקשה. כל ההסכם הזה הוא נחוץ וראוי שיהיה לפני הנישואים. וכל הזוגות האלה צריכים לחתום עליו שהם מכירים את כל החוקים האלה לפני שהם נישאים, כדי שלא יכניסו ראש בריא למיטה חולה. כי ברגע שהמיטה הבריאה שלהם מתקלקלת, הם נופלים לתוך הפרצה. אתה יודע, אין לי הרבה פעמים בדיונים האלה שאני מסכים איתך. בחוקים שנכתבים פה. מכובדי. אבל אנחנו מכתיבים לכל הזוגות שמתחתנים מה יעלה בגורל הסכסוך שלהם. אמר לי אדם חכם שהתגרש. ומי ירוויח מהם כסף? אמר לי אדם חכם בדיעבד שהתגרש, הוא אומר לי, תקשיב. אני לילדים שלי הולך למה, אל תבדקו עם מי אתם מתחתנים. תבדקו עם מי אתם הולכים, ממי אתם הולכים לדבר. בדור בדיחה זה מה זה. אבל זה עצוב, זה לא סתם. בבקשה. לגבי סעיף 24 הנ"ל, הסעיף בסדר למעט שתי השורות האחרונות שלו, שאותם צריך למחוק. ואסביר. אני אדם אולטימטיבי, אתה יודע, כשאתה אומר לי צריך למחוק, לא לתקן, אני מיד, האוזניים שלי. מיד נעמדו לך השערות. ואסביר, כי אני יודע שהאוזניים נעמדות. א', סעיף 24 הוא המשך של סעיף 23. חברותיי, א', סעיף 24 הוא המשך של סעיף 23 א', שבעצם הוא אמור להמשיך את הרוח הדקלרטיבית של הגעת ההורים להסכם ביניהם בלי פטרנליזם מערכתי. זה דבר ראשון. דבר שני, שתי השורות האלה גורמות... תקשיב, אנחנו דיונים, תראה, אתן לך, על חשבוני, אני מנדב לך לדיון שלך. אל תיכנס לכוננות, תקשיב. מאחר ויסלחו לי האבא והאימא, בסדר? הבעל והאישה, הגרוש והגרושה, הפרוד והפרודה. הם לא הבעלי בית הבלעדיים. יש עוד בעל בית אחד שהוא המרכזי. רק הם שכחו שהוא מרכזי, וזה הילד במרכז. הבנת? מאחר והילד במרכז הוא מבחינתי... חסר ישע כלפי הוריו במערכות היחסים האלה המורכבות של ההורים, הוא חסר ישע, המדינה צריכה לבוא ולתת לו את הסיוע. אז לכן נכנסו שתי השורות האלה שאתה מבקש למחוק אותן לגמרי. אבל אומר לאדוני, שתי השורות האלה מיותרות משום שהן באות לידי ביטוי בסעיף שבא... דקלרציה, אתה אומר. פה זה לא דקלרציה. אם מישהו רוצה למרוח, פה זה לא דקלרציה. זו לא דקלרציה. זו אמירה ברורה, חד משמעית, וככה אני חושב, תקנו אותי המשפטני. מותר לי לחשוב, אדוני. חלקת. אבל עוד לא סיימתי. אני גם מקבל את זה בחיוך. ומדוע? משום שהנושא הזה של אישור בית המשפט מופיע בסעיף שלאחר מכן, בסעיף 25. נגיע אליו, נתייחס אליו. הוא מופיע. עכשיו, זה פותר את הבעיה של הנהלת בתי המשפט לגבי תקציבים, כי זה חוסך דיונים, זה חוסך. אתה עורך דין ומכהן? כן. אני מבין, אתה בניגוד עניינים לדעה. נכון. בסדר. ככל שזה מסובך יותר, אתם נהנים יותר. עכשיו, דבר נוסף, זה משאיר להורים את אותו חופש ותמרון שאמר כבוד השופט בדימוס מרקוס לגבי הדברים שעלולים להתעורר. תנו לסיים בבקשה. כן? כן. אם מוחקים את שתי השורות האלה... העוזר של חברת כנסת. אתה מספיק, אני מתמודד עם חברת הכנסת. ומעבירים את הכרעת בית המשפט או את אישור בית המשפט לסעיף הבא, יש פה איזון בין הפטרנליזם המערכתי לבין הזכות וחופש ההתפתחות שבין ההורים. אנחנו נשתדל בסוף הדרך להיות הכי הכי מאוזנים בין הפטרנליזם לבין הרצון והרציונל של טובת הילד. בבקשה, אני ממשיך מימין לשמאל. שולי, בבקשה. אדוני, אני רוצה להזכיר לכולנו שכשאנחנו באים לחוק הזה, אנחנו מדברים על הורים שלא הגיעו להסכמה. אם הגיעו להסכמה, שזה רובם של ההורים, צועדים בהחלטה שלהם להיפרד, רואים את טובת הילדים שלהם, רואים את כל האלמנטים. זה אחד. אני קצת
תוהה על גבירתי מהנהלת בתי המשפט, בידוע שזה רשויות שונות, כמובן המשרד הוא הרשות המבצעת, אנחנו הרשות המחוקקת, את הרשות השופטת, הכל טוב. איכשהו נראה לי שזה מנוגד לכל מה ששמענו בדיונים שמתכתבים עם החוק הזה מהנהלת בתי המשפט. זאת אומרת, אם המטרה של הנהלת בתי המשפט היא ששוב ושוב יגיעו לשוב ושוב לדיונים, לשוב ושוב על כל אלמנט, ושוב ושוב יהיה העומס הבלתי נתפס שיש בבתי המשפט לענייני משפחה, נקדם את עמדתה של גברתי. אבל אנחנו מבינים, וכך אומרים אנשי המקצוע, גם מצד משרד המשפטים, גם מצד משרד הרווחה, זאת אומרת, גם בראייה כוללנית של התהליך, וגם בראייה של טובת הילד. עכשיו, ברור לחלוטין שגם במשהו שהוא מאוד מובנה, יש חופש, והחופש הזה כבר היום הוא אצל השופטים. הרי גם נאמר פה קודם, גם על ידי המשרדים, גם על ידי יושב ראש הוועדה, שבסוף שופטים קוראים את הסעיפים, יש להם חופש הסתכלות על הסעיף, יש להם חופש הסתכלות גם בתקנות. גברתי מתנהלת מולי בטוב ובשמחה בחוק הסדר התדיינויות במשפחה, שברוך השם מוריה מובילה את כולנו בדרך האור והטוב. ואנחנו רואים שגם כשיש תקנות... אל תשמיני סוגדניות השבוע. כן, כן. גם כשיש תקנות, אנחנו משאירים הרבה מאוד מקום לתיק הספציפי שמובא, אבל אנחנו, המטרה שלנו היא להקטין דיונים. תודה, המטרה שולי. שלנו היא לדבר על דברים שהם ברורים לילד וברורים להוריו, ובעיקר כשאין הסכמה בין. לא יהיה. תודה. אני רוצה ברשותך להתייחס לסעיף הזה וגם להערות שהיו כאן. אין פה עניין של פטרונות. אנחנו יודעים שמי שמגיע בעצם למקום הזה, זה שני אנשים שבמצוקה מאוד מאוד גדולה לא הצליחו להגיע להסכמים. אנחנו יודעים שבסיטואציות כאלה גם יכול להיווצר איזשהו הסכם מאוד מאוד לא פרופורציונלי, שלא לדבר על כך שיכול להיות תוצאה של סחיטה של צד כזה או אחר. ולכן, כדי שהדברים יהיו מאוזנים לטובת הילד, אני חושבת שלאחר שמתקיים ההסכם, זה נכון שתהיה עין שתתבונן בו, ואני בטוחה שאם הדברים יהיו סבירים, אף אחד לא יתערב. 25, בבקשה. רק מילה. מילה. לא תעמדי בזה מילה, משפט. זה מה שקיים היום בחוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות. יש חשיבות להביא בפני בית המשפט את האישור כדי שאחר כך זה לא יתקבל. בבקשה, 25, בבקשה. ואיפה השימוש לרעה? אין שאלה ואין תשובה. אין שאלה ואין תשובה. בבקשה, 25. מילה אחת רק, גם לסעיף 24 וגם לסעיף 25, שעוד דבר חשוב שנעשה פה זה בעצם זניחת המונחים של החזקת ילדים במשמורת, ובעצם מעבר למונחים של אחריות הורית לטובת הילד. סגרנו את אתר חולות, אי אפשר משמורת יותר. כל שכן שמדובר בילדים. 25. קביעת הסדר הורות על ידי בית משפט. א. לא יגיעו הורים לרבות הורים בפירוד להסכמה בעניין אופן מימוש האחריות ההורית. רשאי כל אחד מהם לבקש מבית המשפט לקבוע את אופן מימוש האחריות ההורית. בחוק זה הסדר הורות. כל הורה צריך לבקשה לפי סעיף זה, בסעיף זה הבקשה, או לתשובה לבקשה, הצעה להסכם הורות בטופס שנקבע לפי סעיף 24. אני רגע עוצרת פה כי כן, זה כבר כן, אבל כדי לעצור להם את זה, לא יהיה סיבוב, רק היא עוצרת לקחת אוויר, בבקשה. בעצם הסעיף הזה מפנה לכך, בעצם לסעיף הקודם שדיברנו עליו, שגם אם ההורים לא הגיעו להסכמה, הם אמורים כשהם מגישים בקשה לבית המשפט בעצם להגיש איזושהי הצעה מבחינתם, איך הם רואים בעצם את הסדר ההורות שצריך להתקבע. יש לכם פתקים, תרשמו לכם הערות, כשנעשה סעיף התייחסויות נתייחס כל הסעיף. כל סעיף 25 הוא ארוך, ותפסו ראש, תרשמו לכם הערות. בבקשה, עוד נועה, עוד... אז בבוא בית משפט לקבוע הסדר הורות, יביא בית משפט בחשבון את טובת הקטין כשיקול ראשון במעלה. טוב, ופה יש פה גרסאות שונות של חברי הכנסת. אוקיי, אנחנו מקריאים, לא בסדר. מקריאים. לא, אני מסבירה כי... תקריא אותו קודם כל. איזה נוסח לקרוא. תקריא את הנוסח שהסכמנו עליו, תאמרי את ההערה. אז בבית משפט לקבוע את ההורות, יביא בית משפט בחשבון טובת... לא הסכימו. לא הסכמנו. לא, אין עליו הסכמה. אין הסכמה, חוזר בי, הנוסח של יואב. אין עליו הסכמה. אוקיי. בבוא בית משפט לקבוע הסדר הורות, יביא בית משפט בחשבון טובת הקטין כשיקול ראשון במעלה ואת חשיבות האחריות המשותפת של שני הוריו, ובכלל זה יתחשב בין היתר בכל אלה. והוא מה המחלוקת בגרסאות? המחלוקת פה היא בין חבר הכנסת קיש... אני יכול רגע להגיד מילה? כי זה, ואני מציע הצעה גם לדיון. תראה, יש שני נושאים שהיו במחלוקות באופן בסיסי. אחד זה חשיבות האחריות המשותפת של ההורים. כמה חשוב, לא, זה לא שמישהו חושב שזה לא חשוב, אלא איזה משקל לתת לזה, בוא נגיד אחד. ושתיים זה סעיף היציבות. שסעיף היציבות, לי יש בעיה קשה איתו, אני לא רוצה להסביר עכשיו כי רוצה שניכנס אחר כך. ברור שאני חושב שהיציבות היא חשובה, אבל אני צריך להסביר את הבעיה, לא נכנס לזה. לכן, יש פה עכשיו שמונה סעיפים. אני כאילו הסכמתי
מבחינתי במהלך הדיון לשמור את היציבות כפי שהוגדר, למרות שאני חושב שיציבות אני רואה אותה רק במסגרת החינוך למשל, אבל בדברים אחרים פשוט לא יכולה להישאר יציבות, אין מה לעשות, אבל אני לא נכנס לזה כרגע. ולכן מה שאני מציע שנקרא את כל שמונה הסעיפים או מה שיש על זה, ואז נתחיל לעשות את הדיון. ברור, ברור. אני רוצה להתייחס. אני לא התייחסתי אותו, זה הכול. בסדר, טוב, אני רוצה להתייחס, גם מזכים אותי עכשיו מוועדה אחרת. אני אתן לך. אז כן, מאוד חשוב לי לכתוב. אני מסתכלת כל הזמן, מחזיקה ככה את שלושת ההצעות, ואני חושבת שהמשפט שנכתב בהצעה של שולי מועלם, על משקל מכריע לשמירה ליציבות בחיי הילד. אני חושבת שלפעמים אנחנו כמחוקקים, יש אתגר בחקיקה. בסדר, מה האתגר? שאנחנו הרבה פעמים רואים את העולם מהזווית שלנו. אני אתן דוגמה בכוונה רחוקה, כי אני יודעת שהכל טעון. כשהייתי בעיריית ירושלים, פנו אליי נערות ואמרו, הקווי הלילה, אנחנו לא יכולות להשתמש בהם. אז למה אתם לא יכולות להשתמש בהם? כי בדקנו וגילינו שכל קווי הלילה מגיעים לכניסה לשכונה ולא מכניסים לתוך השכונה. עכשיו הבנות אמרו, אנחנו מגיעות ב-11 בלילה, אנחנו לא יכולות ללכת את ה-10 דקות האלה. עכשיו הלכתי, הסתכלתי, ראיתי שכל מי שישב וקבע את ה... מה המסלול של קווי הלילה זה גברים. הם חשבו על עצמם בגיל 16. מה הבעיה ללכת 5 דקות מהכניסה לשכונה הביתה? עכשיו לבנות זה או להשתמש בקו או לא, אין אמצע. אוקיי, יפה. פה אנחנו נמצאים בדיון, יושבים פה רק מבוגרים. וכולנו חושבים על המשמעות של יציבות בחיים שלנו, כשיש כאלה, אגב, אנחנו חלקנו חברי הכנסת חובבי אדרנלין. אתה יודע בתוך אחד שנתתי בסוף הדיון הקודם. יכול להיות. אז אנחנו... אותה מהפרוטוקול, אוקיי, אז אני אקרא, לך. אני אקרא בכיף, ממש, ואני שמחה שמפנה אותי. מפנה אותי. יש, אנחנו חובבי אדרנלין, בסדר? יציבות זה הדבר האחרון, יש פה חברת כנסת שלילה או שניים בשבוע ישנה בירושלים וממשיכה לילה וזה באופן יציב. בדיוק, וזה יציב, לך זה סבבה, נכון? ואת גם מצליחה בשלט רחוק לנהל את החיים. אבל לילדים, המשמעות של שעות והמשמעות של ימים והמשמעות של אפילו, עם הילדים שלי, אני מסדרת איתם את המערכת. באיזה יום יש ספורט וצריך לנעול מעלי ספורט? תתפלי, גם אני כשאני פה. אין, אני בטוחה. איפת, באיזה ימים יש ספורט וצריך להזכיר מיליון מעלי ספורט ובאיזה ימים אין ספורט, אוקיי? זה, וזה מאוד מורכב להם. למרות שלנו זה מאוד ברור, שני, שלישי, רביעי, מליאה. אז מה הבעיה? אוקיי, לכן, ההנחה שאנחנו חושבים, המשמעות של יציבות בחיי ילדים, מה שאנחנו מרגישים שחשוב יציבות, עבורם זה פי 10. היכולת של... הלוואי בבית משפט יכל להכריע. הלוואי. אנחנו לא במדינה כזו, טוב שלא כך. אני אומר עכשיו, אני מערער בכל לא שיכתב בפרוטוקול. הלוואי בסוגיות האלה, אם בית המשפט יכול להכריע להורים, שעשו הסכם, הרי ניסוי זה הסכם. נכון? הסכם. כתובה מבחינתי זה סתר הסכם. שיכול לבחון את הסיבה של הגירושין, למה, ואם היא לא רציונלית, ויציבות הילד הייתה מכריעה גם בקטע הזה. אבל אמרתי, זה לפרוטוקול, אבל אמרתי, שחררתי כיתור מה שנקרא. לכן בעיניי המשפט הנוסף הזה על היציבות הוא קריטי, כי אנחנו יושבים פה, וכשאנחנו חושבים על יציבות... התקיים דיון, אני יכול להרגיע אותך בלכתך לוועדה אחרת, שהתקיים דיון נוקב בסוגיה הזאת. לא, אני רוצה אבל להתייחס גם לנקודה. ואני רוצה שהיא תשמע את זה. מה שאנחנו חושבים כיציבות... בסדר, לא נורא. היא צריכה ללכת לוועד אחרת. מה שאנחנו חושבים כיציבות הוא בערך פי 100 יותר משמעותי לילדים. מה שאנחנו מצליחים לחשוב על הלוז של השבוע... אני הסברת לי את זה עם הקווי לילה. הבנו את זה. לילדים אין את זה. זהו, תודה. אדוני, אני... אדוני, אני ארגיש שאני שופט. כן, לא, סליחה, חברי, משהו. תראו, בואו, במסגרת ניקוי השולחן והדרך הטובה שבה אתה מנהל את הדברים, הגענו בעצם לנקודות, ל2-3 נקודות המחלוקת בסיפור, בסדר? הם היו שם קודם, הם יהיו גם עכשיו, וצריך יהיה לראות איך מה נעשה כבר, מה המגמה. לי ברור שלא יכולה להיות, לא יכולה להיות, ולכן אני שתקתי כאילו עד עכשיו, לא יכולה להיות טובת הילד ואחריות הורית משותפת בלי יציבות. ולכן מבחינתי זה לא... סליחה, מי אמר לא נכון? מי אמר לא נכון? אל תפחדו, אני לא מרביץ לאף אחד, רק שאני אדע. בואו, חבל. לאה, אוקיי.
אני חושבת... בקריאה כזו תפסיד את זכות הדיבור פעם הבאה. בבקשה. אני חושבת שכשמדברים על טובת הילד, וצריך להסתכל על סעיף 25, אני מסכימה עם יואב, כאמירה וכסעיפים שבאים מתחת. ולכן מבחינתי, באמירה כבר, באמירה חייב להיות היציבות. באמירה, לא, כי אמר יואב, ואני כמובן מקבלת את עמדתו, שרגע, בואו לא ננתק את זה משמונה או תשעת הדברים שיבואו אחר כך, שגם בהם, בנוסח שאני מביאה, שמתי שינויים. אבל כבר באמירה, לדעתי, שאלת היציבות היא לא סעיף כאחד הסעיפים. היא לא סעיף כמו רצון הקטין, והיא לא סעיף כמו סעיפים אחרים, אלא היא אמירה עקרונית בהסתכלות, ולכן מבחינתי היא צריכה להיות במקום הזה. אם חברי כנסת הם מזיעים להיות חברי. אני רוצה לומר משהו. רגע, לא פתחתי את הדיון, יהיה לכם פודיון. אני רוצה לומר משהו. לא, אני, פה רחל עזריה פרצה לי פרצה בדיון. אני אתן סיבוב התייחסות לסעיף הזה כולו, אחרי התייחסות חברי כנסת ואחרי הקראה של כל הסעיף. תודה. אני רוצה לומר משהו לגבי הנושא של היציבות. אין שאלה שהיציבות זה דבר חשוב, אבל גם שוב, בבחינה של מה היא יציבות. ואני יודעת שאת אמרת את הדברים ממקום טוב, אבל אני דווקא רוצה ללכת למקום הזה. לצורך העניין, בחירת החיים שלי כפי שהם, זה הדבר היציב לילד. ואגב, הרבה יותר יציב ובטוח מהרבה אחרים שנמצאים 24/7. בתוך הבעל שלי. הבן שלי אומר לי ולאשתי, תיסעו. לא, אז אני רוצה לומר שזה עניין של איך אנחנו בוחרים את החיים, ובסופו של דבר מה שעומד לנגד עינינו, לנגד אלה שנמצאים שם 24/7, או לנגד אלה שגם עושים לילה אחד מחוץ לבית, זה טובת הילד. ופה אני רוצה להדגיש את הנקודה. ואני אומר משהו שהוא קשה. יש נשים מוכות שנשארות בתוך הבית שלהם, מתוך זה שזה המקום הבטוח והיציב, והמוכר, ואנחנו לא רוצים שהם יישארו במעגל הזה. ולכן אני אומרת, אנחנו צריכים לתת משקל אל היציבות, וצריך להוסיף כאן משהו. שולי, אין לי בעיה שזה יהיה, אבל שהדבר המכריע יהיה טובת הילד. אני, לכן, אני בכוונה מתייחסת לניסוח. עוד זווית. כי אני לא רוצה שהילד יישאר במקום כי הוא יציב, אבל הוא לא טוב לו. ולכן צריך למצוא... אבל טובת הילד היא ראשונה. תודה. היא הראשונה. אחר כך באה יציבות. במעלה. טובת הקטין היא ראשון במעלה. טובת הקטין היא ראשון במעלה. לא, השיקול המכריע, כן. השיקול המכריע הוא היציבות. ברור, זה מה שקשור. בבקשה. טוב, יואב לא התייחסתי. אני לא התייחסתי לעניין, ולכן חבל לי שחברת הכנסת רחל עזריה עולה. אני אסביר לכם למה, אני רוצה להסביר מה מפריע לי ביציבות. הרי בסך הכל אני בעד יציבות, זה לא שאני נגד, אבל... יציבות פיננסית. זה בוועדה שלך. אני אגיד לכם מה הבעיה ביציבות, כי המושג יציבות הוא מושג רחב. למה אני מתכוון? הילד והמשפחה עוברים הליך של גירושים. בהגדרה, מבית אחד הופכים לשני בתים. אז יציבות, להגיד לא, הוא יישאר בית אחד, אז כבר אנחנו פוגעים במי ש... שנייה, אני מועל לך לדעתי. נו, לא, אני מוכן להסביר. בגלל זה צריך לחדד. אז אם את, בדיוק, בגלל זה אני אומר, צריך לחדד. אני מתחיל להגיע למסקנה שאני הילד הכי טוב. אם נחדד, והנה את מסכימה איתי, שאין כוונה ביציבות לשמור בית אחד והוא לא הולך לבית שני. אם זאת הייתה הכוונה, לא היינו בדיון הזה, יואב. אז מה ש... בסדר, אנחנו יכולים להגיע לזה. אז הנה, אז אני רוצה... אני מאוד חשוב לי לזקק... נאפשר ליואב לומר את דבריו. אני רוצה לזקק מדוע אני חושב שהמילה יציבות כמילה יציבות היא בעייתית, כי היא יכולה להתפרש בכיוונים שבעיניים לא נכונים. ולכן בהגדרה יציבות משתנית. אי אפשר לשמור את אותה יציבות, כי אז כאילו שזה לא גירושים או גירושים שצד אחד נמחק. אנחנו לא רוצים להיות במקום הזה. ולכן נושא הבתים בהגדרה אי אפשר לשמור שם יציבות, זה אחד. נושא שני זה גם ברמת הנוכחות של ההורים. הרי היה מקרה יציב של משפחה, שבו בוא ניקח אפילו את המשפחה הקלאסית, בסדר? וסלחו לי שאני הולך לסטיגמות, אבל מדברים על זה שיש רוב של משפחות שהאישה יותר בבית, והגבר יותר עובד, הגבר מרוויח יותר, מה לעשות? זה בעיה שאנחנו צריכים גם איתה להתמודד. נכון, בדרך כלל הגברים מרוויחים יותר מהנשים, ואז אנחנו מנסים לאזן בין הדבר הזה. עכשיו, באותו דבר, על אותו משקל. לא, אני אתקן אותך, מסתכרת, מרוויחה, בסוף היא מרוויחה, בכל מקרה היא מרוויחה. נכון, הכוונה היא לשכר, נכון. מסתכרת. נדבר על שכר, אנחנו יודעים שנשים מרוויחות שכר יותר נמוך מגברים בממוצע. פילוסופיה. עכשיו, לא חברות וחברי כנסת מרוויחים אותו שכר, אבל אני חוזר לעניין. ואז גם בנושא הזה, כמובן שהיציבות צריכה להשתנות. איפה היציבות, אני רואה אותה כחשובה. אני רואה את היציבות בשני מקומות מאוד חשובים. אחד,
מסגרות החינוך. זאת אומרת, יש בהחלט משקל עודף לשמר את הקטין באותה מסגרת שהוא היה חינוכית. אלא אם יש סיבה אחרת להעביר אותו. בסדר, אבל אני לא נכנס למקום הזה. אני מדבר על הנושא של שמירת היציבות במסגרות החינוך. עוד מקום שבעיניי הוא חשוב זה גם סביבת המגורים. זאת אומרת, לשלב במהלך של גירושים מעבר של מי מההורים למקום אחר, יש פה איזשהו חיסרון, אני מסכים. לפעמים זה הכרחי, לפעמים זה משהו שצריך לשקול אותו, אבל ברור שבעניין הזה אני רואה כן חשיבות ליציבות, לשמור את החוגים, לשמור את החברים, לשמור את המסגרות מסביב. בשום פנים ואופן, אני אתנגד בצורה הכי ברורה לזה שיציבות תיכנס כסלוגן, כי זה יכול שמש ככלי נשק. לא, הסלוגן הוא טובת הקטין, יואב. זה הכל, אז הסברתי לך את הבעיה שלי. סיימנו פרק התייחסויות של חברי הכנסת, ממשיכים הקראה של הסעיף, לאחר מכן דיון עליו. בבקשה. אז אני מציעה בעצם את ה... זה בעצם, ובכלל זה יתחשב, זאת אומרת, בית המשפט בין היתר בכל אלה. אחת, מצבו הגופני והנפשי של הקטין, צרכיו ההתפתחותיים וכישוריו המשתנים בהתאם לגילו, ואם הוא ילד עם מוגבלות, גם כישוריו המיוחדים. שתיים, רצון הקטין בהתאם לגילו ולקשריו המתפתחים. שלוש, זכותו של הקטין, לקיום קשר ישיר בסדיר עם כל אחד מהוריו. ארבע, זכותו של הקטין לקיום קשר עם בני משפחתו. חמש, יכולתו של כל אחד מההורים לממש את האחריות ההורית. 6. מידת הנכונות של כל אחד מההורים לשתף פעולה עם ההורי השני ולכבד את אחריותו ההורית, לרבות נכונותם להבטיח את מימוש הקשר של הקטין עם ההורי השני ועם בני המשפחה. כאן, סליחה, זה לא ממוסר, אבל זה 7. יכולתו של כל אחד מההורים לדאוג למכלול צרכיו של הקטין כאמור בפסקה 1. 8. שמירת היציבות בחייו של הקטין. 9. השלכות המעשיות הקשורות במימוש ההסדר על חיי היום יום של הקטין. נכון. צריך להכניס את זה גם שם. אני אעבור לגימל. גימל. על אף האמור בסעיף קטן ב', בית המשפט יקבע הסדר הורות כאמור בסעיף ב', ובלבד שילדים עד גיל שנתיים יהיו מרבית הזמן אצל אמם, תוך הבטחת קשר קבוע משמעותי ורציף עם האב, והכל אם אין סיבות הקשורות בטובת הילד להורות אחרת. ד. החלטה סופית של בית המשפט בעניין הסדר הורות לפי סעיף זה תינתן בתוך 6 חודשים מיום הגשת הבקשה, אלא אם כן החליט בית המשפט מטעמים מיוחדים שירשמו להאריך את התקופה האמורה. ה. בהסדר הורות יתייחס בית המשפט ככל הניתן לכל הפרטים שקבע השר בתקנות לעניין הסכם הורות, ורשאי הוא לקבוע מנגנון מתאם ליישוב מחלוקות עתידיות בין ההורים באשר לאופן יישום ההסכם שניתן על ידו באמצעות צד שלישי אשר ככל האפשר מקובל על ההורים, ובכלל זה מטפל מקצועי או מגשר. אפשר רק שאלה, דבר אחד, אני ברשותך, מכיוון שהדיון הזה יכול להיות ארוך, ונשאר עוד רק את סעיף 5, אני מציע, אם אפשר רגע לעצור את הדיון, על 5 אני לא חושב שיש שם אי הסכמות, אלא אם אני טועה, אני לא שאלה, אני מציע לגמור את ההקראה, ואז לדון באמת בעיקר בסעיף זה, ובזה גמרנו לפחות את ההקראה. אין בעיה. רק תרשמו לכם, יש הערות שלא תפתחו. נחזור לזה, אל תדאגו, ברור שזה הדיון המהות. אחרי סעיף 25 לחוק העיקרי יבוא 25א, הפרת הסכם הורות או הסדר הורות. א', הפר הורה הסכם הורות או הסדר הורות, רשאי בית המשפט לקבוע הסדר הורות או לשנות הסדרים הקבועים בהסכם ההורות או בהסדר ההורות לפי העניין, וכן להורות על לקיטת אמצעים אלה. אחת, הפניה ליחידת הסיוע של יד בית המשפט לשם גיבוש דרכים למימוש הסכם ההורות או הסדר ההורות. שתיים, מינוי צד שלישי אשר ילווה את ההורים במימוש הסכם ההורות או הסדר ההורות, לרבות קביעה בעניין ההוצאות הכרוכות בכך. 3. חיוב ההורה שיפר את הסכם ההורות או את הסדר ההורות בתשלום פיצויים לקטין או להורה השני, לרבות פיצויים בשל נזק שנגרם למי מהם. 4. חיוב ההורה שיפר באופן חוזר ונשנה את הסכם ההורות או את הסדר ההורות להשתתף בהדרכה וטיפול מקצועי מאת גורם שיקבע בית המשפט ולשאת בהוצאות הכרוכות בכך. 5. חיוב בהוצאות משפט לטובת אוצר המדינה. בית סעיף קטן א' אינו בא לגרוע מסמכותו של בית המשפט לפי פקודת ביזיון בית משפט. אוקיי. לא, תוסיף גם את זה שייכנס לדברי הסבר, את הסעיף האחרון. שנושא של קריאה שנייה ושלישית. הנושא של העתקת מקום מגורים. כן, כן, לחול, לחול. גם לחול וגם בתוך הארץ. זה בין שנייה ושלישית. זה, נועה, הסיפור של מעבר לחול כבר קיים היום בחוק הורים וילדיהם? זאת אומרת, בחוק שעבדתם עליו. יש לכם נוסח. אוקיי. אוקיי, מקובל. בסדר. אנחנו אז דנים פה ב-5, ואז נחזור. היה לי שאלה, שנייה. אם אנחנו רק ב-5, רק שאלה לגבי שאלת, מה זה תשלום פיצויים לקטין?
טוב, זה באמת מוריה, זו שאלה שגם קצת התלבטנו עליה, היא כן הופיעה, זה הופיע בצורה הזאת בהצעת חוק הורים בילדיהם, כן עלתה עכשיו גם התלבטות האם להשאיר פיצוי ישירות לקטין. לא, זה לא צריך להיות בחוק הזה, הם נכנסים לוויכוח, אני לא שמתי לב לזה, ותודה להערת חברתי שולי. אפשר, זה נתנו שאלה של מדיניות. זה לא מתאים לך. אז בואו, תקשיבו, אז אנחנו, כפי שאמרתי, נעשה סבב התייחסויות עכשיו על מה שהקראנו. מי ימין? בבקשה. רגע, על מה אנחנו מתייחסים עכשיו? אנחנו חוזרים ל-4.25. סיימנו את ההקראה. אפשר לדון 25 לסגור אותו, ואז ללכת ל-24. בוא נסגור את 25. אתם מעדיפים לסגור את 25? לגבי הסיפור של פיצויים לקטין. אז אנחנו חוזרים ל-4. לא, 25. חבריי חושבים שהם יכולים ל... יש לנו בעיה עם ההגדרה של פיצויים לקטין, זה משהו שלדעתי, אנחנו מסכמים, יכול להיות שהוא נכון, מקובל לא בחוק הזה. אנחנו מסכמים כרגע את דנים בסעיף 5, לאחר מכן נחזור לסעיף 4. סעיף 5. 25 א', בסדר, אוקיי. בבקשה. מיד. מוריה, את איתנו? כן. לחץ? הנושא של... הנושא של פיצוי לקטין הוא אפשרי, אבל אני מבינה שהוא יכול לעורר גם שאלות. מבחינתנו אנחנו לא... איפה הוא מופיע? רק שלוש. ב-25א3. אני אגיד שהתעוררו... מה הבעיה? תציגי את הבעיה קודם כל, מוריה. שזה עלה לי מתוך חלק מחברי הכנסת, גם בבית היהודי וגם בחוץ, שראו את הדיון, את הנוסח שלי, מוריה, וכתבתי לי את זה לשאול, כי אני לא מבינה את המשמעות של זה, אז יכול להיות... להוריד, לא צריך להוריד. יש פה קונצנזוס להוריד. לא, אבל רגע, היא אומרת... יכול להיות מקרה, אני אגיד את הרציונל שהיה... תאמרי, זהו, תסבירי אותו, תסבירי לפני שאנחנו מתווכחים עליו. הרציונל היה שיש פעמים שהילד הוא הנפגע הקשה, תמיד הילד הוא הנפגע הקשה מאי המימוש, ויש במקרים שהילד עצמו, למשל ילד שהיה בניכור הורי, בסדר, או מצבים שבין נער כזה נפגע באופן מאוד קשה מהורה שהתנכר אליו, או שהורה שניכר, לא חשוב, בתוך הדבר הזה, אז המחשבה פה הייתה כן לאפשר לקטין עצמו את הפיצוי, או גם לבית משפט את השיקול הדעת שהכסף לא ילך להורה השני. תגידי לי, אני אשאל שאלה, רק שאלה. זה ניסוח של פלאט. בסדר, שאלה. הרי החוק הזה לא בא לערער על חוקים אחרים. עומדת לו הזכות להקטין קטין, בלי שום קשר. אני גם חושבת. אני חושבת שאם אנחנו מכניסים את זה, אנחנו שמים פה עבר רחיים כבדה שיכולה לסבך את ה... זו דעתי, לא. צודק. מיד נשמע התייחסים. אז רגע, מעבר, רגע, כדי, שיפה. מעבר לסעיף 5, סליחה, 3 עם הפיצוי לקטין, יש לך התייחסות ל-25א? אני רק רוצה להגיד שבעיניי זה סעיף מאוד חשוב. הוא חשוב ברור. קודם כל לילדים, אבל גם לאבות וגם לאימהות. במובן הזה, לא, תגידי, אבל הסעיף הוא חשוב. נגיד את זה לפרוטוקול. נגיד את זה לפרוטוקול אפילו. אני חושבת שהורים שמפרים את ההתחייבויות פוגעים בילדים. אני חושבת שגם מצד שני יש היום טענה של הורים שמבקשים הסדרים כאלה ואחרים כדי להיפטר ממזונות. זה הכלי שבו הורה שלא באמת מתכוון לדבר הזה ומשחק משחקים, יש פה את הסנקציות על הדבר הזה, ומצד שני זה משחרר את אלה שעושים את הדברים באופן כן שראוי. ללכת עם, לא תמיד עם הדבר הזה שאולי הם חשודים. תודה. לחזק רק העניין של יציבות, בעצם הסעיף הזה... לא, רגע. רגע, שלא, רגע. רגע, תנו לה, גם אם לא. גם אם לא, תאמרו. על יציבות אני אדבר בעצמות בחלק הבא, אבל אני כן אומר, בהתייחס לנושא היציבות, הסעיף הזה מחזק את היציבות. בעובדה שלא רק שיש הסכם, אלא יש דרך לאכוף את ההסכם ולהבטיח שהוא יתקיים. איתי, מה, אנחנו כבר לא מעניינים אותך? האמת שזה נכון, צריך שתהיה איזושהי סנקציה. הנה, הנה סנקציה. תודה, הבנו, תודה. הלאה, מימין לשמאל? לא. בבקשה. חבריי חברי הכנסת, תעשו את זה בשלום. אני רק רוצה להוסיף נקודה. יש לך בעיה לצעוק עליי? כן, איילת, תכף תצטרכי לצעוק פה, יאללה, תעשי עכשיו את ההכנות. לא תעורי, לא נעיד את כל הסעיף. לא, רק את התשלום פיצויים לקטין. תראי לך מה אני סובל לי בעוד אלך מה לי. לא את כל הסעיף. חבריי, רגע, עוד לא דיברנו, שנייה. בסדר.
לא כל הסעיף ודאי. עלתה כאן סוגיה שאני רוצה רק לומר אותה כדי שאפשר יהיה לדון בה אם יהיה צורך לשנייה ושלישית. בהקשר של סעיף קטן 4 של חיוב הורה שהפר באופן חוזר ונשנה את הסכם ההורות, יש מצבים שבהם, וגורמי המקצוע ודאי ידעו לתאר את זה יותר ממני, אבל יש מצבים שבהם אמנם הורה בא וטוען שיש הפרה מאחד הצדדים, אבל על מנת לפתור את הבעיה צריך ששני הצדדים ילכו לטיפול, לא ביחד, אבל שגם ההורה שהילד נניח אצלו בבית וכנראה לא מאפשר את היציאה מהבית, גם הוא יטופל. עכשיו, יכול להיות שיש לזה מענה ככה בסעיפים אחרים של הטלת חובה להורה לטפל בו, ואז לא יהיה צורך להכניס את זה בסעיף הראשי, אבל אנחנו עוד לא לגמרי סגורים על זה משפטית, לכן אני רוצה להשאיר את האופציה לנסות לעבוד את הסעיף הזה ולאפשר לבית משפט להטיל חובה גם על ההורה שפנה לשתף פעולה עם איזושהי מסגרת טיפולית. אוקיי, זה בסדר. גם עכשיו ממה שאני מבינה, הרעיון הוא רק להוריד את הנושא של הקטין. רק הקטין, כל הסנקציות, כל הסנקציות. אני יודעת. היא דיברה על ארבע. אני יודעת. היא דיברה על ארבע. תודה. בבקשה. בהמשך, גברתי. כן. עורך דין קרן הורוביץ, מרכז רקמן. אני רוצה לחזק את החשיבות של הסעיף. היום בית המשפט העליון קושר באופן ישיר בין הסדרי הראייה למזונות. ולכן המזונות פוחתים כתוצאה מהסדרי ראייה נרחבים, שזה ראוי, אך אם מישהו לא מקיים את הסדרי הראייה, בסופו של היום האם נאלצת גם לקלקל. רגע, רגע, הגענו אליך? לא. אז למה אתה קופץ? בוא, בוא, לא, זה עבודה, עבודה. זה עבודה עצמית. בוא, נגיע אליך. חלוקת הבעיה שהות, נו, מה, לא צריך לקפוץ. חייבים שיהיה אמירה ברורה של המחוקק. מי שלוקח על עצמו חלוקת זמני שהות שווה, חייב לקיים אותם על מנת לאפשר לצד השני... החשש הזה נמצא באוויר כל הזמן, וטוב שחוזרים עליו. והילד צריך... אני קצת רוצה לדבר על המוטיבציה, למה נאמר שם פיצוי לילד. יש היום טענה שעולה לעתים, וגם בתי המשפט לפעמים מסתכלים בה ואומרים, ברגע שהמזונות משולמים לאישה, זה הולך לאישה ולא לילדים. אני לא מסכימה עם הטענה הזאת, אבל אני חושבת שזה מה שעומד מאחורי הסעיף. לא קשור לזה. לא קשור לזה. לא קשור לזה. בבקשה, גברתי. אני חושבת שהסעיף הזה לפיצויים לקטין, הוא מתיישב עם סעיף קודם שדנו בו והוא ירד מהפרק. זה 23, דיברנו על התגלו חילוקי דעות בין הורים. ועלתה פה השאלה בין הורים לילד או בין הורים לילדים. הסעיף של הפיצוי לדעתי מתחבר למה שאנחנו הסרנו כאילו בינתיים מסדר היום. והוא גם מתחבר לזכותם של ילדים לפנות באורח עצמאי לבית המשפט. זה לא חייב להיות פה, זה קיים בלי קשר. זכותה, כן, אבל לא כתוב שם פיצוי. אז יכול להיות שצריך לחדד את זה ולהעביר, בכל זאת יש לילדים היום זכות לפנות לבית המשפט באורח עצמאי. כן, שולי, אני עונה לה. לא, לא, רגע, אני אומר. קיבלנו תוך כדי דיון, חשוב שיש מי שמצלם את הדיון, מעביר את זה בלייב בפייסבוק. מאחר והדיון, אני יודע מי, אני מזל הקרב לא מפספס כלום, אם מישהו חושב שאני מפספס, אני לא מפספס כלום. גם עוויות בעין, בצד העין, הדיון משודר בעין למי שחשוב שידעו, גם הציבור ידע. דיוני ועדות הכנסת משודרות בשידור חי באינטרנט. גם אם זה לא בערוץ 99, יש השלט מואר, הדיון משודר. אז יש עוד אחד שמשדר אותו, זה לא פוגע במהות ולא פוגע בזה, לכן לא מנעתי זאת. עכשיו, אם יש נוהל קבוע, הוועדה הזו בדרך כלל לא עבודה משותפת, הוועדה שאני מנהל עומד בראשה, נוגעת בסוגיות של קטינים ומוזכרים שמות, אנחנו לפי סעיף בתקנון, מוחקים מהפרוטוקול שמות הקטינים ופרטים מזהים. אז גמרנו את הסעיף הזה, עכשיו את יכולה להמשיך לענות לשולי. סליחה, סביונה, פשוט... לא, אני אסיים. אז אם את יכולה להתחיל מההתחלה, כי אני מבינה שהתכוונת לענות לי. אני אתייחס לסעיף. אמרתי שיש קורלציה בין סעיף קודם שדנו בו, של התגלעו חילוקי דעות בין הורים, והשמטנו את בין הורה לילד. יש קורלציה ישירה בין האפשרות הזאת בסעיף 23 לבין מתן הפיצוי. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו חייבים להכיר בעובדה שלילדים יש זכות עצמאית לפי החוק. נכון. לקנות לבית נכון. המשפט למשפחה. עומדת לו הזכות בלי שום קשר. כן, אבל אף אחד לא קבע שם את הזכות לפיצוי.
אז לכן אני לא אומרת שזה חייב להיות כאן, אבל אנחנו חייבים לשמור על הזכות הזאת של ילדים. עומדת לו. אבל בשום מקום לא נקבע זכות לפיצוי, זה מה שאני אומרת. אז צריך לשקול איפה להכניס את זה. משרד המשפטים, מוריה, יש לכם הפניה, אני חושב שזו קריאה חשובה. אנחנו רק צריכים לבדוק שאין כאן הסדר שלילי בזה שכתבנו סעיף על הנושא הזה לאפשרות הקיימת היום. אז תבדקו את זה, כי הנטייה פה להוריד את זה. הנטייה פה היא להוריד את זה. ועוד אופציה, אדוני, אולי כן נשאיר את זה בראשונה, אם צריך עיון לשנייה ושלישית, כדי שלא נקלה חלילה למקום, שנבוא לברך ונצא מקללים. או הפוך. מוריה. או הפוך. מוריה. שיעורי בית. רגע, חברה, הנה אני יותר מעשי. לדיון הבא, בא לנו עם תשובות. נקודה. בבקשה. הנטייה היא פה להוריד, תבדקי אם יש מניעה. אני אתייחס גם לעניין הזה של פיצוי עבור הילד. הורה אשר אינו מקיים הסדר, אם זה הסדר מוסכם, אם זה הסדר... אני מקשיבה לך. אני איתך. או אם זה הסדר שקיבל תוקף של פסק דין, פוגע בילדו. ההנחה היא שההסדרים האלה וההסכמים האלה נעשים לטובת הילד. ולכן, בכך שבית משפט מוסמך להורות על פיצוי לילד, על כל פעם שההורה מפר את המחויבות שלו כלפי הילד, שהכסף יושקע עבור הילד כשיתבגר ויעשה מה שהוא רוצה. יש מסר אדיר להורים שלא יחשבו שהם יכולים סתם להתפטר מהעניין הזה, כי יש מחויבות כלפי הילד. לכן, ואני אומר שהנוהל הוא לא לפסוק סכומים של עשרות ומאות אלפי שקלים, אבל על כל הפרה סכום של כמה מאות שקלים, כדי שלא יהיה כדאי לאדם להפר את ההסדר. ואם הכסף יגיע על ידי ההורה האחר, אזי זה יעלה את הלהבות. אם הכסף הזה מגיע לילד, כי אז יש מסר לשני ההורים, שיש פגיעה בילד. לכן הייתי מציע, הוא בדיוק הפוך. להשאיר את ההוראה הזאת בתוך הנוסח לדיון בהמשך, כדי שלא יימצא מצב שהרעיון הזה נפסל בשלב מוקדם מדי. אתה יודע, אני חייבת להגיד לך שבדברים שלך שכנעת אותי למה כן צריך להוריד את זה. למרות שבתחילת הדברים אמרתי, דיברנו פה ואמרנו, יכול להיות שאתה צודק, אבל זה למקום אחר. אני אגיד לך גם למה. כי להורים אין שום בעיה, אני חושבת, או יש להם פחות בעיה לתת כסף לילדים שלהם, וזה בסדר, זה דמי כיס והכל, מאשר לשלם להורה השני. לא פסלתי, רגע, שנייה, ואנחנו צריכים לזכור שכשמשלמים להורה השני כפיצוי בגלל שלא קיימנו את הסדרי הראייה, אז אנחנו בעצם משלמים לילד דרך זה, כי זה הזכות של הילד לתמיכה הכלכלית. אז אם יורשה לי להשיב להערה של... משפט, במשפט אחד. אין לי זמן במשפט אחד. כמובן רק במשפט אחד. הבעיה היא שכאשר ההורה שכבר נפגע וכבר רגוז על ההורה השני צריך עוד לשלם לו כסף, זה מלבה את הלהבות. לכן יש בזה כדי למתן את הלהבות. תודה, הבנתי. בבקשה אדוני. דוקטור ישראל דרון מאוניברסיטת חיפה. אני מתייחס לסעיף 25. וברשותך אני אקרא כמה דברים מהנייר כדי שהדברים יובהרו בצורה מדויקת. בבקשה. אני מבקש למקד את תשומת הלב לשאלה שבוועדת שנית לא נתנו עליה כראוי את הדעת, והיא גם לא עולה בדרך כלל בדיונים אקדמיים וציבוריים בנושא משמורת הילדים. השאלה נוגעת לקטינים בכל גיל ולאו דווקא בנושא של גיל הרך, בין אם משונה הגיל ובין אם לאו. בדרך כלל כאשר הורים אינם מסכימים בנושא משמורת הקטין, הם פונים לבית משפט והשופט מורה על בדיקות פסיכולוגיות כאלה ואחרות. לעניין המסוגלות ההורית, או מי מההורים יקבל את המשמורת על הילדים. אבל שאלה ראשונית ויסודית שיש לשאול, האם כלי בדיקה אלה מתאימים כדי לבסס החלטה בעניין המשמורת? לא. במסגרת מינוי מחקר באוניברסיטת חיפה, בדקתי את השאלה הזאת מן ההיבט המתודולוגי של תורת המבחנים. מסקנותיי מפורטות בדוח מחקר שנשלח בזמנו לנמענים רלוונטיים וכן לחברי הוועדה. אני אתמצת אותן במשפט אחד. לבד במקרים חריגים וקיצוניים, חוות דעת הנשענת על טסטים ועל כלי הערכה פסיכולוגיים אחרים
שמעבירים להורים ולילדים הינה חסרת ערך מבחינה מקצועית, וכל המלצה למשמורת הנגזרת ממנה נטולת בסיס פסיכולוגי. מכאן ששינוי החוק בעניין הספציפי של הגיל הרך, לפי נוסח שנמצא בפני הוועדה, רק ימשיך את ההתנהלות הנהוגה כיום, והיא ביסוס החלטות משמורת על מראית עין של תשתית פסיכולוגית מקצועית. לכן אני מציע להשלים את הצעת החוק בעניין חזקת הגיל הרך ובכלל, לפי הנוסח שבפנינו, בצירוף הגבלה חוקית של השימוש בכלי הערכה הפסיכולוגיים להורים ולילדים, ולייחד אותם רק למקרים יוצאי דופן. וכמו כן, אם בית המשפט יחליט להשתמש בהם, השופטים יהיו חייבים לפרט בכתב את נימוקיהם לכך, וכמובן גם פסיכולוגים שהם היחידים המורשים לערוך את התסקים הללו. אתה דוקטור לפסיכולוגיה? נכון. תודה, הבנתי. אני בהתחלה לא הבנתי אותך. רק בספר של הדברים הבנתי מה, לאן חותר כבודו. תודה רבה. אתה יודע מה? הטסטים וה... ברור לי, ברור. אני, בוא, אני בהתחלה... מה הצעה אחרת? הוא אמר. אוקיי. לעניין הצעה אחרת... במידה ובן שבט יחליט להשתמש בכלי, הוא צריך לנמק למה, במקרים חריגים. משפט אחד שחבר הכנסת קיש אמר, מה העניין האחר? השאלה היסודית, האם זה מועיל? מה העניין האחר? השאלה נפרדת. אם אין תרופה מסוימת, למחלה מסוימת, מה אתה... בסוף צריך להחליט, בית משפט צריך להחליט בסוף. תודה. אפשר לדון בך. אין בעיה, אפשר לדון בך. תודה, אדוני, תודה. הדיון הוא הסעיף 25, לא על הרעיון של החבר. שבעה ילדים שלי, לא פה, שניים, שלושה. בבקשה. יש לי הערות ברשותכם על סעיף 25. ראשית, אם אנחנו כבר נתחיל... שולי, אני הולך. רגע. שבעה, לא אחד, לא שניים. סדר. גברתי, רגע, לאט לאט. יש פה רעש, לא הבנו כלום, שמענו כלום. תחזרי ולאט לאט. שתי הערות ברשותכם. לגבי הפיצויים, מנוסח הסעיף בתשלום פיצויים לקטין או להורה השני, אנחנו סבורים שצריך להיות בפיצויים לקטין וגם להורה השני. נניח שההורה השני נאלץ להוציא הוצאות על בייביסיטר ולהפסיד יום עבודה, זה הפסד כלכלי. וגם זה חובה. אז לכן אני חולק עלייך. לא מסכים וגם. ואו. בסדר, כי יש... טוב, אוקיי. הערה שנייה. רגע. נכון, או כולל ו. הסעיף מדבר על ההפרה אקטיבית של מי מההורים. הסעיף לא מביא בחשבון מסיבות אחרות שבהן ההורה אומר, אני מבחינתי מעוניין לקיים את הסדרי הראייה, אבל הקטין לא רוצה. הוא לא רוצה, ויש לו סיבות טובות למה הוא לא רוצה. אם אתה עשית טובה, אני לא הולך היום לאבא. לא מוכן. אם נחפור טוב ונעשה פעולה ארכיאולוגית, נראה הסתה או ניכור. כל אחד בא מאיפה שכואב לו. גם את הסעיף הזה צריך להתייחס לזה שאם ההורה גרם בעקיפין או במישרין לקטין להפר את הסדרי השם. תודה, תודה. בבקשה אדוני. נביא ליד כל הורה. אני מציע קודם כל להחליף את הסדר. לא, לגמרי, אבל לא הבנתי. לא תוכן הדברים. להחליף את הסדר בין סעיף 3 ל-4. הנושא של תשלום פיצוי הוא משהו שההורים יכולים גם א' להשתמש בו לרעה, והוא צריך להיות הנושא האחרון אליו אנחנו מגיעים. סעיף 4 מדבר על הדרכה ההורית, זה כלי שהוא יותר ידידותי לסביבה. אפשר להחליף את הסדר? כן, כן. קיבלת. אני משהו קורה. דיונים כאלה שהם... סעיף 5, קודם כל צריך להבין שכל סעיף 5 הוא מאוד חשוב, כי יש המון מקרים שלא עומדים בזמני השהות, בעיקר אבות כיום. אבל ברגע שאנחנו עושים את הסעיף כלשונו ולא אומרים, כאילו, נגיד עכשיו האבא לא עומד בזמני השהות, והוא לא עומד שנה ולא עומד שנתיים, הרי זה לא מצב הגיוני. צריכים לקבוע פה זמן, שאחרי זמן מסוים ההורים חייבים להגיע לבית משפט, והוא ישנה את הסדר זמני השהות. הבקרה שדיברו עליה כל כמה פעמים. בסדר, לא בקרה, מונח. לא, אבל אומרים נגיד 6 חודשים לא עומדים בזמני השהות. משהו צריך לקרות, תמיד, וזה לא מופיע. זה משהו שצריך... אוקיי. זה גם לא טוב לקיים. נכון, זה גם לא טוב לטובת... דבר אחרון, סעיף 5, סעיף 5, משרד המשפטים לפי דעתי הוסיף עכשיו, ולא... נכון, סעיף 5 זה חדש. מה, חיוב בהוצאות? חיוב בהוצאות? מה פתאום? זה תמיד היה. תאמין לי, אם בתי המשפט היו מממשים את הסעיף הזה, 50%
דיוני סרק היו נמנעים. היה סעיף קטן 5 חדש, נכון? והנהלת בית המשפט לא הייתה יותר פטורים וסיטונאות למטרידנים. סמכות תבואה של בית המשפט לפסוק לאוצר המדינה. תודה. רגע, אז אני מציע את סעיף, לא משנה אם הוא חדש או לא, לבטל אותו. ככל שאנחנו מרבים בפיצויים להורים, אנחנו נותנים להורים כלים לפגוע אחד בשני ולקבל הכנסה כספית. סעיף 3 הופך להיות 4, מספיק לנושא, 5 מיותר. הכל קל לך. בסדר. לפעמים יכול להיות. אוקיי, תודה. 5 נשאר. 3-4 ביניהם יש הסכמה. קדימה. רגע, בבקשה, רגע. לא, אבל מה שרק לגבי מה שאומר, במקום נגיד סעיף א', שלא במקום, לא סעיף, הרי פה מה זה אפר? נגיד פעם אחת לא ראית את הילד, זה כבר אנחנו נכנסים לסעיף 5, 25 א', זאת יכול להיות צריך להגדיר איזשהו פרק זמן. שמעל חודש, לא יודע. בהגדרה, כאילו... לא, בלי זמנים, בהגדרה, לא יודע, באופן שגרתי. אז פעם אחת לא, לא לקח מהגן, או פעם אחת זה, אז כבר אנחנו פה, כאילו צריך להבין... אוקיי, אני לא מאמין, יש פה הרב בצדק, אני לא מאמין שבית משפט אחרי הפרה של פעם אחד או חודש, שנה סדרי בראשית, אבל לא, בוא, הערה נשמעה, נרשמה פרוטוקול, בבקשה. אני מתחיל להיות קצר בזמן וקצר בסבלנות. אני רואה שאנחנו הולכים תמיד לצד אחד, כלומר מחויבות תמיד לצד אחד. הצד השני גם צריך להיות מחויב, הצד שהקטין אצלו על פי רוב, האמא, יכול להיות מחויב גם כן אם האב לא יכול לבוא לקחת את הילדים, האמא צריכה לדאוג לכך שיהיה קשר תקין עם הילדים, אז היא יכולה להביא אותם אליו. משהו עסקה, משהו עסקה. אתה יודע מה? אתה, אפילו אני שנחשב חריף, חריף מחשבה, עקפת אותי מימי. בוא, עזוב אותך, נו, תהיה רציני. אין אחריות על ההורה? ההסכם חל על שני ההורים. אין פה צדדים. זה הסכם של שני ההורים ביחס לילד שלהם. זה הסכם שחל על שני ההורים. אם יש צד שמפר, אז הוא מפר. ולא משנה איזה צד הוא. יש שני הורים. ויש אחד מפר פה, השני מפר פה. שולי, אני לוקח לך את המנדט להסביר אותו. אפשר? תודה. נו, אז למה אתה מהסיסים? אני רוצה להתקדם. בבקשה. כשאנחנו מדברים על טובת הילד בסעיף הזה, אנחנו צריכים לוודא שהמערכת יודעת לטפל בכל המסמך הזה שאנחנו מכינים פה עכשיו. כי אם אנחנו לוקחים את המסמך הזה ושופכים אותו לתוך המערכת הקיימת, אז הכל נשאר אותו דבר. כי נכון לעכשיו... זוג שמתגרש במשבר הכי גדול של החיים שלו עומד בפני שופט ששופט אותם על זה. אין לזה מקום בתוך סכסוך של גירושים. שכחת הסובב. כשאנחנו... כשאנחנו... תודה. סובב? בשבילך, לא בשבילך. לא, לא, מוצא להם אותך עכשיו. כשאנחנו... תודה. כשאנחנו משתמשים במערכת הקיימת שלוקחת את הזוג שנמצא במשבר הכי גדול של החיים שלו ומעמיד אותם בפני שופט ששופט אותם על איזה סעיף שהם לא מכירים כי הם נזרקים לתוך עולם שהם לא מכירים ובמסלול המונופול של שרשרת החיול המדיני מעבירים אותם ושוחטים אותם בתוך התפוח אדמה הלוהט הזה שנקרא גירושין וכל הנהנים האלה שנהנים מאכיפת החוקים האלה מעבירים את הזוג המתגרש הזה זה לא לטובת אף אחד כל חוק שאנחנו עושים פה בתוך המערכת הזאת למעשה בא לטובת צד אחד אם זה הילד או ההורה הזה או ההורה הזה ברגע שיש חוק שבא לטובת מישהו אחד זה תמיד בא על חשבון מישהו אחר לכן אנחנו צריכים להסתכל על המשפחה כתא ולא יכולים לתעדף מישהו אחד במשפחה, לא את הילד, לא את ההורה הזה ולא את ההורה הזה. כי ברגע שהמדינה מתערבת ושם... איפה הסעיף? על איזה סעיף? אני מסביר, אני מסביר. כל החוק. ברגע שטובת הילד היא לקחת, ברגע שטובת הילד היא עומדת לנגד עיני המדינה, לכאורה המדינה אומרת, טובת הילד בעינינו... קודמת להורים. אנחנו רואים... שהוא קטין, מה נעשה? כן, כי אתם לא רואים את טובת הילד. אני מבין יותר טוב ממך מה טובת הילד, ואני יודעת גם מה ילד יום. המדינה גם יודעת מה ילד יום לטובת תודה, הילד. תודה, תודה. שאם אני אשמור על היציבות שלו, בהכרח יצא המוץ מן התבן של הילד הזה, והכישרון הכי גדול שלו יצא. ואני יודעת איך לשרת אותו הכי טוב בתוך המערכת המדינית. תודה, הבנתי, תודה. בבקשה. מתייחסים עכשיו ל-25, 24, 25? אנחנו ב-25. 25 א'. אנחנו ב-25 א'. כן. אז אני קודם כל מבקש, ממרכז רקמן אמרו, הזכירו את המילה הסדרי ראייה, רק אם אפשר לפרוטוקול, הסדרי ראייה זה לאסירים, אוקיי? לא... אני אמרתי וחטאתי בזה, מתקנת. זה אפילו לא רקמן, זה חברת הכנסת שאין חולק על מטרתה בזכויות הילדים במדינת ישראל. אוקיי, תודה.
זאת אומרת, לא מתייחסים לא לבית, ברור, ג' לא לדלית עכשיו? 25 א', א', תודה. בבקשה, אדוני. לא, 25 א', יש בו הכל. 1, 2, 3, 4 ו-5. אין לו הערות, מה את רוצה? לא, הוא שאל. 25 א' כולו. אז אוקיי, אז קודם כל, מדברים על טובת הילד, על טובת הקטין. מה היא טובת הקטין? אף אחד פה לא יגדיר מה זה טובת הקטין. לא יודע, הורי אחד, שני הורים, אולי סבים, אולי לא הורים. טובת הילד הוא שני הורים. תודה. שתיים, אני אסיים, אני די קצר. שתיים, מדובר פה על חזקת הגיל הרך לגיל שנתיים. אנחנו בחמש. תודה. אז מה היא טובת הקטין בעצם? שאלה, באמת שאלה שצריך לדעת. אני יכולה לענות. לא, לא צריך. אנחנו עושים דיון מיוחד בוועדת זכויות הילד. ב-25 א', נמרכז את טובת הילד. דיבר על זה חבר הכנסת קיש קודם. חסרה קודם כל הגדרה של הפרה מאוד מהותית של הגירה פנימית או חיצונית, זאת אומרת הגירה בתוך הארץ או לחוץ לארץ, שזה בעצם סוג של חטיפה. אמרנו שזה יהיה לשנייה ושלישית, תסתכל ב... אמרנו, אם היית מקשיב לנו, אמרנו. בסוף ההקראה דיברנו על זה ואמרנו שזה יבוא לקראת קריאה שנייה. זה בצהוב, זה בצהוב לשנייה ושלישית. ראיתי, אוקיי. הנושא האחר שחסר פה זה התייחסות לניכור אורי. כי מהנקודה המהותית והבעייתית של ניכור הורי, יש פה התעלמות מוחלטת. וחייבים להגדיר בתוך הגדרת ההסכם עניין של ניכור הורי, כי זה כלי שהיום אימהות רבות משתמשות בו כדי לחבל, ואחר כך לבוא ולטעון שאבא לא מכיר. הורי, תגיד הורי, בוא נהיה מאוזנים, הורי. שההורי שמשתמש בזה כדי לייצר מראית עין של... הפרה על ידי ההורי השני. האם ניכור הורי, חברותיי במשרד הרווחה, ניכור הורי לא נכנס במסגרת הפרת מסגרת? תנו לו. אנחנו מסיימים את הדיון בכלום. אני עוד לא סיימתי. מול זה, כמי שמכיר את השטח ויודע מה קורה בתכלס, לא רק ברמת החקיקה וההגדרות, צריך לקחת בחשבון גם שילדים בגיל ההתבגרות, כמו שאמר אדוני, גיל 13-14 ואילך, הם כבר עצמאים. זאת אומרת, ההורים יכולים להסכים ביניהם מה שהם רוצים. לא, אני, כשאמרתי שאמא, אבא, לא רוצה את האבא, זה מדבר, אני, המקרה שאני מכיר, זה על ילדה בת 6. כבר הילדים יודעים לקרוא אותנו כשהם קטנים. הם מראש משדרים לנו חוסר צביעות או חוסר נוחות כשאנחנו לא בסדר. וזה יכול לנגוע גם מניכור הורי. התופעה שעכשיו הגדרת יכולה לנגוע גם מניכור הורי. הכל ביחד. ולכן צריך לקחת, לסחרן בין... שמרנו, הניכור הורי, נתייחס לזה בהמשך. כדי שההורי הטוען להפרה לא יבוא להביא לסעיף הסנקציות. תהיה התייחסות, אני אתן ליועצת המשפטית לאחר מכן. חבריי. חבר הכנסת. לא, יש לי משהו שאני רוצה להעלות. שלא מיצינו ב... לא, לא, שלא עלה בכלל. מה? כן, פספסתי משהו. יאללה. אני פה כל הזמן. אני רוצה להעלות כאן את איזה שהם הוראות מעבר שאנחנו נשים. זאת אומרת, חוק הוא צופה פני עתיד. אני לא... זה בשנייה שלישית הוראות. לא, רגע, שנייה. אני רוצה רגע להניח את זה. בסדר. שיהיה ברור על מה אני מדברת. אני מניחה שהמטרה שלנו היא לא שאחרי שאנחנו מעבירים את זה, עכשיו נפתחים כל הסכמי ה... היו הוראות מעבר, ודאי, מה, אין. לא, בסדר. את אלופת החקיקה בכנסת, מה קרה לך? מה, אנחנו... רק על זה היה שווה. לגמרי, אבל אחר כך הליכוד נותנים לי... אני לא כיוונתי לשם, בבקשה, ידעתי. אדוני רוצה בטובתי ויש כאלה חורשי מזימות. בקיצור, אני שמה על השולחן, שיהיה ברור שהחוק הזה הוא לא עכשיו אור ירוק לפתיחת כל הסדרי הראייה של הדיון וההסכמים. הוראות מעבר יהיו בחוק, אין חוק שלא יעבור. תודה, אדוני. עכשיו התייחסויות, סליחה. רק של היועץ המשפטית של הוועדה ונציגי משרדי הממשלה על מה שהסבב הזה, בבקשה. אני רק רוצה להתייחס למה שאלה כאן לגבי הניכור ההורי. איך שאני קוראת את הסעיף בנוסחו שלפנינו, זה חל גם על הורה שמונע, שמפר את ההסדר בכך שהוא מונע מילד ללכת להורה שצריך... אין פינג פונג. לא, היא משיבה לך, נקודה, לא. זה דבר אחד. דבר שני, רציתי כן להתייחס למה שדוקטור אורון
העלה כאן, כי ככה עלו שאלות, כי לא כולם הבינו על מה מדובר. אם אני מבינה נכון, מה שאתה מעלה זה שבעצם יש קושי בכלים של בית המשפט לבחון בעצם מה טובת הילד. זה קושי. רציתי לבחור חברת הכנסת שלא היה להם. אין כלים פסיכולוגיים שבודקים מסוגלות הורים. תודה. אין. מוריה, בבקשה. תודה. כמה נקודות. אחד, לגבי הנושא של הוצאות לטובת המדינה. אני חושבת שכן נכון להשאיר את זה למצב, הוא לא המצב אולי השכיח, אבל למצב ששני ההורים פוגעים. באת לחזק את האמירה שאמרתי שזה נשאר. שזה נשאר. תימוכים. ששני ההורים לפעמים פוגעים, ואז בית משפט קורא אותם לסדר ואומר, תקשיבו. זה כלי חשוב בניצול, זה כלי חשוב בניצול, המדינה לא נשענת על הכנסה, אבל זה כלי חשוב שעומד במשפט, והרבה פעמים אנחנו שומעים, שמע, אתה עלול לחטוף הוצאות, חיוב הוצאות, תחשוב טוב טוב. לא, זה חוץ מחיוב הוצאות המליחים, שזה עניין אחר. הנושא של ההפרות, אני מבינה את הטענה מצד אחד שלא הפרה קלושה תביא לסתם הצפה של בתי המשפט, אני מצד אחד סומכת על בתי המשפט שהם לא יפעילו את הסעיף הזה באופן כשלא קרה משהו שהוא משמעותי. השאלה אם אנחנו נתחיל להכניס פה משהו של חוזר ונשנה, לא יתחילו לנו עם פרשנויות וכולי, ואולי עדיף בכל זאת להשאיר את זה כך. השאלה שאתה העלית, של האם נכון... מתי נקרא הפרה? ברור לי שהפרה חד פעמית לא תציג, וגם בתי המשפט לא יפעילו. גם בתי המשפט לא יקבלו את זה, בוא. השאלה היחידה אם זה לא יביא לתביעות סרק האלה על הפרה ראשונה, מצד שני אם נכתוב חוזר ונשנה או משהו כזה, יכול להיות שזה יעלה רף גבוה מדי, אני פשוט מתלבטת. תודה. אין, תודה. אנחנו 25,000 סיימנו, חוזרים ל... משאירים את זה ככה, אתם כן. חושבים? בוא נשאיר כרגע ככה. לגבי הפיצוי לקטין, אנחנו... תקשיב, מוריה, רגע, רגע. בעיקרון מורידים, אלא אם ידעו שיש סיבה לא... הוא אמר לה לבדוק להם דיוק אותו. אבל בעיקרון אנחנו רוצים לראות. אמרנו סעיף 3-4, הצרכה, אין לכם בעיה להפוך את הסדר. פיצוי לקטין. פיצוי לקטין, תתכנסו. יש לך שיעורי בית שהבטחת לנו לבדוק עם... הנושא של הפיצוי, לגבי היציבות, יש לכם זמן להיפגש שלושתכם, ארבעתכם, מי שירצה, מוריה, נועה ואמיתי. וגם משרד הרווחה, זה חשוב. כשאני אומר משרד הממשלה, אני פונה לשם, חדה מחתה, אין לי בעיה. תודה רבה, 24. סיכמנו את 24? 25 א', ואנחנו חוזרים בעצם... סיכמנו 25 א', אנחנו חוזרים ל-25. לא, אז הוא רוצה שניפגש מחוץ לוועדה. אבל הוא רוצה שיעשה סיבוב רגע. סבב רק התייחסויות קצר. אני בחמישה, רבותיי. בחמישה ל-11 אני נועל את הדיון. לא בא לכתוב נזיפה. יושב ראש הכנסת. בבקשה. אולי תן לציבור באמת. רק חברי הכנסת יאפשרו לי, אנחנו נעשה. מי מינוסו עזבו משרד הממשלה כרגע, ממילא אתם בסוף מתייחסים. אורחים מימי. דוד, רצית משהו מהותי לדיון? לא היית פה כל הדיון. אני יודע, אני בטוח מורה מאוד בתוך כל הדברים. נו, נו. בניכור הורי, תודה, אדוני יושב ראש, דוד דן, יושב ראש ארגונים החברתיים בכנסת. בנושא של הניכור הורי, כדאי מאוד להתייחס לזה במשרד החינוך. במוסדות החינוך, הם המגע הישיר שיש להם עם הילדים. תודה. ותבוא אליי לוועדה, תציע לי. ושם כדאי באמת לבנות את הנושא הזה, לא ברווחה. תודה, דוד, אנחנו קצרים בזמן. תודה. בבקשה, גברתי. תמיד יש לך את המאוחרת? לא, אני התבאתי. מכון רקמן, אוקיי, יאללה, בבקשה. חבל שלא באתם שביקשתי להגיע. תצעקי עליי בכל זאת. אני ביקשתי שתגיעו, אז באים. לעניין מה שההורים צריכים להגיש בתביעה. בתביעת מזונות ההורים מגישים את השכר שלהם. ראוי שגם בתביעה של הסדרי שהות, תוכנית הורית, שההורים יתארו את המצב הקיים היום, בעצם מה, איך הבית הזה יתנהל. דיברנו על חשיבות של יציבות, אי אפשר, השופט לא יכול להכריע אם הם לא מפרטים את המצב קודם לפירוט, ולכן ראוי להוסיף פה בסעיף, בדומה למה שנעשה במזונות, שהרצאת פרטים, שבעצם יהיה פירוט של מה שקרה בבית הזה בשנתיים קודם לפירוט. זה הערה ראשונה. הערה שנייה, אני חושבת שיסכימו איתי פה כולם שעיקרון טובת הילד הוא עיקרון המום ולא ברור. כל הסעיף הזה עוסק בהבניית שיקול הדעת השיפוטי.
ולכן צריך לומר בבירור מה המחוקק חושב שצריך להיות שיקול משמעותי מכריע לשופט שהוא בא להסתכל על מכלול השיקולים בטובת הילד, והשיקול הראוי לשיטתנו הוא שמירה על היציבות בילד, זה שיקול ששם את הילד במרכז ולא את ההורה במרכז. הערה קטנה ואחרונה. וכאילו אנחנו לא יודעים פה מה טובת הילד, כי אם אנחנו לא יודעים מה טובת הילד, אז תסלחי לי, אני לא מבינה באיזה חברה אנחנו חיים. אם בבסיס לא ברור לנו מה טובת הילד. עמום. בסדר, אמרת עמום. אמרת עמום. אני הבנתי מיד בלי הרצאה. הערה אחרונה, אני חושבת, והערתי זה גם בדיון הקודם, האלימות, חשיפה של ילד להורה אלים, צריכה להיכתב בבירור כשיקול. ברור, זה נמצא בנוסח שלי. הוספתי את זה בנוסח שלי כנקודה. תודה. בבקשה. גברתי. כן, כן, אני אעשה ממש בנקודות. אני רוצה להתייחס לדברים של חברת הכנסת רחל עזריה. על משמעות היציבות בעיני ילדים ולא בעינינו. ואני, אם אני מסתכלת על קשישים ועל ילדים, אני אומרת לעצמי, יש דמיון מאוד גדול בין ילדים בגיל הרך לבין קשישים, שכל תזוזה ושינוי ביציבות של החיים שלהם נתפסת כדבר שהוא מאוד קשה. כיוון שאנחנו מדברים פה על ילדים בגיל הרך. אבל אצל הקשישים יש שינויים קריטיים, אצל קטינים הם לא קריטיים. אז לא, אצל קטינים הם מסתגלים, יש הסתגלות. לא, אני לוקח מעולם הדימויים. אבל עזבי, לא הערתי, לא הערתי. חבר'ה, עצם זה שיש גירושים כבר אין יציבות. הכי יציב זה שההורים יישארו ביחד. לא תמיד. לא, לא נכון. את בעצמך אמרת קודם שאם משהו לא טוב צריך לפרק אותי. אני מבקש, חברי הכנסת, סביונה. אני רוצה להשלים את השופטת בדימוס. דיבור עכשיו כרגע. מה שאני רוצה להגיד שצריך להסתכל. אני טעיתי שהלכתי איתך לעולם הדימוי, בסדר. מנקודת המבט של הילד, ברור שיציבות היא חלק מעקרון טובת הילד. זה חלק מהטובה, זה לא משהו נפרד. ככל שהגיל של הילד יורד, ואנחנו מדברים כאן על ילדים בגיל הרך, אז הנושא של היציבות שהוזכר כאן הוא מאוד קריטי. אז לכן אני חושבת אני מצטרפת בזה למה שחברת כנסת שולי מועלם הציעה, וגם חברת כנסת רחל עזריה, שהנושא של יציבות צריך לקבל משקל יותר גדול בגדר השיקולים. עכשיו, כשאנחנו מדברים באופן כללי שטובת הילד תילקח בחשבון כשיקול ראשון במעלה, אנחנו מדברים באופן כללי לעומת שיקולים אחרים. אבל בתוך העיקרון של טובת הילד, יש פרמטרים שאנחנו מונים כאן, 8-9 פרמטרים. השאלה היא אם כל אחד מהם ברמת משקל שווה, או שאנחנו נותנים לנושא של היציבות, בגלל שמדובר בגיל הרך, אנחנו נותנים לו משקל מכריע. וזאת סוגיה שצריך לדון בה. דבר נוסף, וזה עלה כאן, גם אפשר להגדיר חלק מהיציבות. חבר כנסת קיש יצא, דיבר על יציבות במהחינוך. בדיוק, אם אנחנו נגדיר, אז זה יפתור הרבה מאוד בעיות. או שלא. אני אומרת שזאת אפשרות, אבל אני רוצה להדגיש מה שאני אמרתי בסוף. כל הפרמטרים הללו, אחד לאחד, הם חשובים. הבנו. אבל אני חושבת שהיציבות... צריך לדון בה. לקראת שנייה שלישית יהיה דיון. בגלל שאנחנו משנים פה את הגילאים... יש לנו 3 דקות לסיום. בגלל שאנחנו משנים פה את הגילאים, יש חשיבות מאוד מאוד גדולה למשקל של היציבות. תודה. בבקשה. אם אני טועה, התייחסתי לנושא של יציבות. זה יכול להיות שהוא מסווה לאיזשהו ניסיון להקפיא את המצב שהיה לפני הפירוק. בדיוק. וזו נקרא באנגלית approximation rule, יש ביקורת חריפה בספרות המקצועית בעניין הזה. ולכן, יציבות צריך להקפיא. יהיה דיון, הנה אני לא מרחיב. יפה מאוד. שמה, ישתמשו. לכן צריך לפרט. כדי להקפיא את הצווים. תודה, איוון, תודה. תסתפק בזה. בבקשה, גברתי. הפעם הערה אחת, לא שתיים. איזה יום זה?
סעיפים 4 ו-6 קטנים, לא רק צריך להתייחס לבני המשפחה, זכותו של הקטין לקיום קשר עם בני משפחתו, אלא גם לדמויות משמעותיות או מטיבות בחיים. תשאלי פעם הבאה. לדמויות, חוץ מבני המשפחה, יכול להיות שיש דודה מאוד קרובה לילד. לא, חוץ מבני משפחה, גם דמויות אחרות. נניח האבא החורג. יש כאלה שיש להם טראומה מהדודה האגרסיבית. עזבי, תתחיל לנו דיון פה. אדוני, נניח האבא החורג. אני מכירה הרבה מקרים שאנשים שמגדלים את הילד שלהם יש קשר משפחתי. תביאו את לוח הזה, אני אשדל לכם את החופשות. וצריך לדאוג שהקשר הזה לא ינותק. תודה רבה, תודה רבה. אני נועל את הדיון, 5-11 כפי שאמרתי. אני מודה לכולם, יהיה דיון המשך הבא. אני מבקש לכל מי שצריך, עם הצבעות, יהיה המשך התייחסות מהזווית הזו לכאן, ומי ששיעורי בית משרדי הממשלה. תודה רבה, הישיבה נעולה. מרגי? יש משהו
אני לא יכול להתאפק. Okay.